נמצא איתנו גם שוקי, עוד רגע ניתן גם לשוקי קצת לדבר. שוקי הוא המאסטר של בן שמן. סלב הפכתי להיות. אז גם ככה, כן, אבל עדיין, מי את חושבת מנהל פה? גם מתוך הפנסיה, מי מנהל פה את הכל? רק שוקי. אז אני אגיד שוב שלום לכולם, ברוכים הבאים, שמי יהודית, מבית ספר שדה שער הגיא. ברוכים הבאים לכל מי שיצטרף. בן שמן, אני ככה פתחתי עם זה, פתחתי את זה קצת באוטובוס, ונגיד שיש פה סיפור שהוא כל כך ייחודי. אם יש איזו נקודה בארץ שהיא בזה עיר אנפין סיפורה של הציונות, באמת, שבאמת שוזרת את סיפורי הציונות מההתחלה, ממש מהרגעים הראשונים של התפתחות הציונות, וכמובן עד למצור ומלחמת העצמאות שבו אנחנו נספר, זה באמת בן שמן. וכמו שהיא מרכז הארץ, ככה הסיפורים, אני אגיד, לא כל כך מוכרים, אולי אתם מכירים את זה כי אתם באמת שכנים של בן שמן וחוויתם ככה את המרחב לאורך השנים, אבל הסיפור עצמו הוא לא מאוד מוכר, ואני חושבת שיש פה הזדמנות גם לעשות איזשהו גאולה לסיפור הזה ולחשוף אותו שוב מחדש, גם את הסיפור של בן שמן וכמובן את הסיפור של הפלוגה הדתית שעליה אנחנו הולכים לספר קצת יותר בהרחבה היום. שוקי, אנחנו נתחיל... אז אני אתחיל. ברוכים הבאים לפעמים. ברוכים הבאים לכפר הנוער בן שמן, הכפר שעשה היסטוריה. עד שתגיעו לנושא שלכם במלחמת השחרור ולמה שהיה פה בבן שמן במלחמה, בן שמן עברה כברת דרך ארוכה מאוד, וזה מתחיל לא פחות ולא יותר ב-1897, שחק אותה, מה קרה אז? יפה, ידעתי שאתם אינטליגנטי. בבאזל יסדתי, ואם תרצו... אם תרצו אין. אין כמו אגדה. זה אגדה, זה אגדה, יש לנו מדינה. תראו, אתם מטיילים בחופשי. יש תככים, בכל משפחה יש, בכל מושב, בכל קיבוץ. תככים יש, זה יסתדר בסופו של דבר, הכל יהיה בסדר. 1898, שחק אותה. תלמידים אומרים, מה הקונגרס השני? אבל לא זה. מלך היהודים, ככה קראו לו, בא לפגוש בארץ ישראל את מלך העולם. יש רק מלך עולם אחד, אבל ככה קראו לו. הקיסר הגרמני, וילהלם השני. ומי זה היה מלך היהודים? הרצל. ואיפה הוא פגש אותו? במקווה ישראל. כן לחץ לו את היד, לא לחץ לו את היד. לא חשוב, כי הם הכירו אחד את השני ודיברו את השפה. איפה הם נפגשו חודש לפני זה? ירושלים. אצל חמיד, הסולטן הטורקי. היה נקלע לקשיים ונפגש אצלו, והוא, הרצל, קיבל הבטחה. כשהוא יגיע לארץ ישראל, הקיסר, הוא ייתן לו את זכות הדיבור לומר את דברו. והפגישה הראשונה שהייתה להם במקווה, הקיסר ורעייתו, שחק אותה. איך קוראים לרעייתו? מוכרת מאוד. אוגוסטה? ויקטוריה. ממשיכה, הוא ואשתו והפמליה שלו, ממשיכים בירושלים, ברחוב הנביאים בירושלים, פותחים אוהל ענק לכבוד הקיסר ורעייתו, ומזמינים שם את כל שועי ירושלים, היהודים, הקופטים, הנוצרים, המוסלמים, כל מי שהיה חשוב וזמן, והרצל לוקח את הרכבת בשנותיה הראשונות, ומיפו, ומגיע לאוהל. הוא מקבל את זכות הדיבור לומר את דברו. מה הוא בעצם רוצה, הרצל? להחזיר את העם היהודי הגולה לארצו. והוא נועם נאום מרגש, ומה הוא מקבל? אתם יודעים יותר טוב מהענייני המרוקאי, פחות יודע. מה הוא מקבל? גורמישט. גרמנית. גורמישט. אבל הרצל, בדרך הקצרה שהוא עושה מיפו לירושלים, הוא נחשף לגבעות והרים קרחים בדרך קצרה. וכשהוא לא מקבל כלום, בקונגרס הבא הוא מודיע שאם יש כוונה להסתדרות הציונית
לקנות קרקע בארץ ישראל, שיקנו אותה בין יפו לירושלים ליד דוד וחדיד. הקרקע הראשונה שעמדה למחירה, כן, במקורות מים, קרקע בבן שמן, 2,300 דונם, נרכשה הקרקע, וזה לא די בכך בתקופה של הטורקים לרכוש קרקע. צריך לתפוץ עליה חזקה, צריך לסמן אותה, צריך לאבד אותה, צריך לבנות עליה משהו. בקונגרס הבא מודיעים שההסתדרות הציונית רכשה קרקע בין יפו לירושלים ליד דוד וחדיד, ומי שיש לו רעיון שיקום. קם בחור אחד מקסים, עד היום אני לא מפסיק לקרוא אודותיו, נחום וילבושביץ', שמעתם עליו? לא, אבל על אחותו שמעתם, מניה? זאת אחותו לבית משפחת וילבוש. על משה, אחיו, לא שמעתם, אבל הוא המציא את המרגרינה והתעשר מאוד. אסור לנו לגעת במרגרינה בגילנו, נכון? אבל אז במלחמת העולם הראשונה הוא התעשר מאוד, ושולחים רובם משפחה ציונית צרופה, ששם אבא שלהם פרנס אותם מתחנת קמח. אחיו, כפי שאמרתי, התפתח והמציא את השומן הצמחי שקראו לו לימין מרגרינה, ושלחו את וילבוש ואחותו, החדחות, לא תמחות, ג'בריץ' שתשמור עליו, ונגיעים בתקופה הזאת ללוד. כי ההסתדרות הציונית רכשה קרקע ליד לוד, ולוד מריחה ריח אז של, בתקופה הזאת, גפת, מסיק של זיתים. ארבעה בתי בד מיושנים שנשדדו, אחד עכשיו בשיקום, נמצאים בטווח של פחות מ-100 מטרים, 200 מטרים אולי, בתחנה המרכזית שלו. חורבות שנשדדו. והוא, וילבוש, עושה פוקוס על בתי הבד המיושנים, והוא רואה שהם עוטרים שמן בשיטות מיושנות, ובסוף הליל מתערמת ערימה של גפת. אומרים חופן של גפת והיא נוטפת. שואלים את הלודאים, אולי אתם יודעים איפה היהודים רכשו? אתה מתכוון לאיפה שעומדת לקום לוד היהודית? זה לא רחוק מפה, קילומטר מזרחה, רכובים על סוסים. הוא ואחותו והמדריך שלהם מנדל, אח של יהושע חנקי, מגיעים לפה, יורדים מהסוסים, מתנערים, מתחיל שיח ביניהם. מנדל, מה אתה אומר? אפשר להקים פה בית כרושת של מזל? מלו בוודאי, מה אתה לא רואה כמה עצי זית יש בסביבה? אז וילבוש אומר לו, רגע, הרגע היינו שם בלוד, בבתי הבד המיושנים, וראינו שהם עוצרים שמן בשיטות מיושנות, ובסוף ערימות של יקנה מהם את הגפת. ובשיטת המטרוף, הוא בא מבית שעסק בטכנולוגיה של מזון, אנחנו נייצר שמן סוג ב'. מה עושים משמן סוג ב'? סבון. אבל יש שמן, יש סבון, יש עתיד. עתיד זה שם החברה שהוא מקים, נחום וילבושביץ', ומקים פה בית חרושת בגבול המזרחי ביותר של הרכישה, הכי קרוב ללוד. לפי פרופסור שמואל אביצור, מי ששמע עליו, אדם ועמלו, כתב ספר ענק, והתחקה אחרי האנשים בתחילת הציונות ועל מעשיהם, והוא כותב על נחום וילבושביץ' שתוך שנתיים הקים את בית החרושת, למרות שהפריעו לו ההסתדרות הציונית. ומה הפריע לו? אמרו לו, אם אתה כל כך טוב עושה סקר שוק וכל כך טוב חוקר דברים, אז באותה תקופה הייתה שאלה מאוד קשה בהסתדרות הציונית, ארץ ישראל או אוגנדה? שלחו אותו לאוגנדה, אבל הוא חוזר משם כציוני שרוף, הוא אומר, לא מתאים לנו, ומתחיל לבנות בית החרושת. תוך שנתיים הוא משלם, שוקי, אני כבר... בכל, תוך שנתיים הוא משלם ומאזן את ההוצאות בבית החרושת. אבל הוא לא חושב רק על בן שמן, אם זה מצליח בבן שמן, למה שלא יהיה בחיפה? ואפילו על שכם הוא חשב. על שכם הוא לא הגיע, אבל בחיפה שמן עם סגול מיסודו של עתיד.
בית החרושת הזה החזיק מעמד עד מלחמת העולם הראשונה ב-1914. הטורקים בנסיגתם מתלבשים עליו, אחר כך הם נסוגים, האוסטרלים מתלבשים, חוסר זהירות ונשרף. נשאר לנו רק הסיפור והסבון, אתם תראו אותו יותר מאוחד בארכיון. זה השני. זה הדבר הראשון שהיה פה. הדבר השני שהיה פה, זה פה. וגם כי אלן, הדבר השני שהיה פה, זה החצר הפנימית הזאת. שמעתם על ישראל בלקין? מהעלייה הראשונה בילוי, שבא מבית ציוני שרוף צרוף, ב-1903 הוא נוסע עם ברושורה, קריאת ספר, בית ספר לעיקרות בעבודת האדמה. כי הוא היה מאוכזב, הוא עבר את ההשתלמות במקווה ישראל, שם מדברים צרפתית, כיח, כל ישראל חברים צרפתית ויידיש ביניהם. הוא רצה משהו באוריינטציה עברית, כי הוא בא גם כן מבית ציוני שרוף צרוף ודיברו עברית. עבר לגדרה, ביניהם הם דיברו יידיש ועברית מעט, והוא הלך עם ברושורה, קריאת ספר, בית ספר לעיקרות ועבודת האדמה. והוא נקלע לפוגרום הכי קשה שהיה בתחילת המאה הקודמת. קישינב. קישינב. ומפקידים בידיו, הרצל עוד היה בחייו, הוא כונס לקישינב, הוא ובולפסון וכל השפיט של ההסתדרות הציונית, מפקידים בידיו 51 נערים, הם עולים, חנייה קטנה בשפיה, ועוברים לפה, מקבלים 50 דונם, ומבונים, הוא מוציא לפועל לקריאת ספר, בית ספר לעיקרות ועבודת האדמה. זה הבית ספר הראשון באוריינטציה העברית שקם בארץ ישראל. בית הספר הזה נסגר. אתם יודעים למה הוא נסגר? עכשיו אני המרוקאי צריך להגיד לכם שהיו מתחים בהסתדרות הציונית בין הצווארון הכחול לבין הצווארון הלבן. מרכז אירופה, והוא כותב, הוא כותב למי שהיה המרכל, מנהל בנק הפאק, זלמן דוד לבונטין, הוא כותב לו, אולי הוא מתאים לנו בתור אב הבית, אבל הוא לא מתאים לנו בתור המנהל. ובמכתב הבא הוא כותב לו, אם הוא חושב שהוא צריך כסף שיפנה לטורקים, כמו שהם אומרים למסגר, אני יכול לקרוא לכם את הדברים כמו שהוא כותב אותם, זלמן דוד לבונטין. אבל אני חוצך מכם את הטרחה הזאת. בית הספר הזה נסגר כעבור שנתיים. אבל ההסתדרות הציונית לא יכולה להפקיר את המקום הזה. אז מי שהיה מורה אצל ישראל בלקין בקריית ספר, בית ספר לעיקרות בעבודת אדמה, אגרונום, מאוד מוכר, יצחק וילקנסקי, מציע להסתדרות הציונית להקים פה תחנת ניסיונות לפיתוח החקלאות על כל ענפיה. והוא מקבל את האוקיי, והוא מפתח פה, עושה דברים נהדרים. יש לכם בנחלים רפת? היה. מודה ועוזב. אז תקשיב. אתם רואים שם את השוקת? תסתכלו, שם יש שוקת. עכשיו יש עליה עציצים. אבל אם תתקרבו, תראו שם אבזמים. ופה, איפה שעוברים האנשים עכשיו, במשולש הזה, בין הצלעות של של החצר הפנימית, זאת הייתה רפת. הסתובבו פרות, פרות דמאסקאיות, ארץ ישראליות, חתיכות לאללה, אבל שדופות, לא נותנות חלב. לא רחוק מפה, בווילהלמה, אתם מכירים את ווילהלמה? מי הפרות? מסתובבו, הטמפלרים הביאו פרות, פרות, עטינים, עטינים, אבל לא רגילים למזג אוויר, מתפגרות. ואז עולה, לא הרעיון, ללכת לטמפלרים, לבקש מהם את השור, את התור, לשדך להם את הדמאסקאיות הארץ ישראליות, ומזה מתפתח זן מדהים, שתנובתו עולה מ-20 ליטר של הדמאסקאיות הארץ ישראליות ל-50, והציונית הגיעה ל-76 ליטר ביממה. כאן זה התחיל. התחנה הזאת גדלה ועוברת לרחובות ומרחובות לבדגון, וזה היום מכון על שם וילקנסקי. כאן זה התחיל, אמרתי לכם, בן שמן כל ההתחלות. מי שתופסת את המקום זה עדה פישמן,
שמעתם על עדה פישמן? עיינות. אבל לפני שהיא מגיעה לעיינות, היא מגיעה לפה. עם בנות שהבטיחה במשפחות שלהן, שהיא תלמד אותן רק את עבודת המלאכה. והחקלאות. והגיעה לפה וזה מצא חן בעיניה, כי התחנת המשיונות של דרקנסקי השאירה פה אינבנטר מדהים שיכול לשמש אותה בלימוד הבנות את עבודת המלאכה והחקלאות. אבל ב-1927 מגיע דוקטור זיגפריד למן, יהודי מברלין. יש כאלה שעושים ככה, אז הם כבר יש להם איזה קשר. בבן שמן. מה? אמא שלנו, זיכרונה לברכה, עבדה אצל דוקטור ליימן. שמעתי את הסיפור, התלהבתי ממנו, okay. ורשמתי אותו, ואני עוד אמצא את אמא שלך ואחותה ואת... ואת הסבתא. שלושתם עבדו פה בבן שמן. אז דוקטור ליימן בא עם, עם מסמך שהיא צריכה לעזור. עוד מעט, עוד מעט. וואו, עוד שנייה, תודה. אבל לא הלכת עם התמונה חזרה הביתה. דוקטור למן בא עם מסמך שהיה לו ביד, שאומר לעדה פישמן, הגיע הזמן שתעברי לעיינות. כל כך מצא חן בעיניה פה עם נפנפת שפה. דוקטור למן הולך לפה ומתייעץ עם רב מרדכי פרימן, שקנה 10 דונם פרטי. ליד הרכישה של ההסתדרות הציונית, הקים נשק. אז זה סיפור בנפרד. הוא אומר לו, תשמע, אני מציג לה את המסמך שהיא צריכה לפנות עם מנפנפת אותי. מה, אישה עדשנית? עד הפישמה. פישמן, יש לה רק העבודה. מה אתה בכלל משתנה? לך תביא את הבנים שלך, איפה אמרת שהם נמצאים? אצל משה שמילנסקי ברחוב, תביא אותם תקווה לעובדה, תקים פה אוהלים בחצר ותקווה לעובדה. זה היה בינואר 1927. אנחנו עוד לא בינואר. מה קורה בינואר בארץ ישראל? גשמים, רוחות, האוהלים נופלים, הרוחות עזות, הגשמים, והבנים בורחים מהאוהלים לחדרים שלה. בא עדה פישמן בבוקר, רואה את החגיגה וצועקת, גוואלד! לוקחת את הבנות ועוברת לעיינות. ואתם תיכנסו... את צריכה אותו. עוד מעט, כן. אתם תיכנסו למוזיאטר, כי זיו מחכה לכם שם. אבל... קח לנו זמן. אוקיי. בסדר? היא יכולה לחכות עוד? היא יכולה לחכות. זיו, בסדר? תודה. תודה רבה. שוקי. תודה על ההקשבה. תודה. באמת שוקי. באמת אתה סלב. ובאמת מקור הידע הכי משמעותי כאן על בן שמן, אז זה לדעת. שוקי, תודה רבה. תמיד מקבלת פנינו בחיוך ובהרבה ידע. זה תמיד נורא כיף. אז מה היה כאן בבן שמן? בסדר, רק בואו נחזור. מי סיפור של רכישה ציונית? אחת הרכישות, הרכישה הראשונה של קקל, כמו ששוקי הזכיר, בדרך תחנת ניסיונות. ושוקי הוא עוד באמת קצרה יריעה מלהסביר, אבל גם הייתה כאן חוות הכשרה. זאת אומרת, הייתה כאן תקופה שהגיעו לכאן צעירים, סוציאליסטים, חלוצים, שלמדו כאן במקום הזה את עבודת האדמה, ומכאן ירצו ללכת לעבוד במקומות שונים ברחבי הארץ. והיה כאן עוד דבר מעניין, עוד לפני שאנחנו נגיע לכפר הנוער ולמושב, היה כאן חלום, ניסיון להגשמת חלום. בצלאל שץ, מכירים אותו, נכון? כן, מנהל בית ספר בצלאל, כמובן, לאמנות בירושלים. יש לו חלום, והחלום הזה זה להקים מושבת אומנים. מה זה אומר מושבת אומנים? אנשים שיעבדו גם בחקלאות, אבל גם יהיו אומנים. איזה מי נורא נורא אומנים, איזה אומנים יש לנו בטבע שלהם, אבל גם חקלאים. הוא חושב על התימנים. התימנים היו ידועים בזה שהם טובים בצורפות, שהם צורפים טובים, והם באמת מביאים לכאן בתקופה מסוימת, בשנות ה-20, מביאים לכאן קבוצה של תימנים מירושלים, שמתיישבת בבתים בהמשך כאן ממש מאחורינו, ומביאה אותם לכאן. שיהיו כאן גם צורפים, אבל גם חקלאים, ואפילו יש לנו כאן ככה שרידים של המבנה הגדול, שככה היה גם בית המלאכה, ולידו גם היו בתים של המושבה. רק
אבל מה לעשות שמקביל לאותם לאותם מושבת ימנים שהייתה כאן, חקלאים, נמצאים כאן גם אותם צעירים, סוציאליסטים, זוכרים, חילונים, מחבר אותם עם אותם תימנים שהם אנשים דתיים, והמתחים ביניהם הלכו וגברו. גם מה מסתבר? שלהיות גם חקלאי וגם אומן באותו זמן, בטח בתקופה ההיא, זה לא פשוט. והם לא הצליחו להחזיק מעמד גם וגם, בסופו של דבר המושבה הזאת היא נעזבת. הרי הייתה פה גם, היה פה גם ניסיון כזה. והנה אנחנו מגיעים לסוף שנות ה-70, לסוף שנות ה-20, 1927, ומגיע לכאן דוקטור למן, כמו שככה שוקי הזכיר, יקה, מגרמניה, שבעצם בראשית חייו לא היה מחובר בכלל לסיפור הציוני, הוא היה בצבא הגרמני, דרכו הוא היה רופא שם בצבא הגרמני, במלחמת העולם הראשונה, ודרכו הוא נחשף בעצם לסיפור פליטים, ודרך זה גם לסיפור היהודים, ואז הוא לאט לאט מתחיל להתחבר לסיפור הציוני. אגב, חברו לספסל הלימודים של דוקטור למן היה אלברט איינשטיין. לא אחר ולא יותר, לא פחות ולא יותר מאלברט איינשטיין. הם היו בקשרים מאוד מאוד טובים, אפילו אלברט איינשטיין תרם לכאן טלסקופ וכל מיני חומרים, והתיכון, בית ספר התיכון היום, כאן קרוי על שמו של איינשטיין. הם היו חברים באמת מאוד טובים. ויש פה כפר נוער. שנה, שנתיים לפני כפר הנוער, הוקם כאן מושב בן שמן. בסדר? מושב בן שמן, לא איפה שמושב בן שמן היום, אלא מושב בן שמן אז היה כאן, לא רחוק כאן. ואנחנו מגיעים לשנות ה-20, יש פה כפר נוער, יש פה תלמידים שמגיעים לכאן, מכל, הרבה מהם התחילו כפליטים מהמלחמות ומפרעות שקורות באירופה, מגיעים לכאן לארץ ישראל, ולאט לאט מגיעים לכאן גם חבר'ה מארץ ישראל, שמגיעים לכאן כדי להתעסק בחקלאות. ומה כל כך מיוחד בכפר הנוער הזה? דוקטור למן בעצם מחבר או מביא את השפה שלו, והשפה שלו היא שפה חינוכית שאז בשנות ה-20 הייתה נחשבת מאוד מאוד ראשונית בתפיסה שלה, כן? של מצד אחד חיבור לילדים והקשבה לליבם ואיזשהו שיתוף וחשיבה משותפת, אבל גם חיבור לעולם החקלאות ואומנות. יש לנו ככה כמה תמונות, אני אראה לכם ככה, אעביר גם ביניכם. יש פה תמונות של ילדים כאן בכפר הנוער, יושבים בדשא, דוקטור למן, מנהל הכפר, אני אעביר את זה ביניכם, תראו את זה יותר טוב, אבל הוא יושב איתם כאן, יחד איתם, בדשא, כמנהל הכפר, משהו שבאז, בשנות ה-20, חינוך כזה נורא פתוח שכולם וגובה עיניים, זה בטח היה משהו שהוא לא מובן מאליו. הילדים כאן עבדו במשקים החקלאים ולמדו כאן חקלאות באמת מגיל אפס. והנה יש פה עוד תמונה של טיול שנתי, טיול שנתי של ילדים בכפר הנוער. לאן הטיול שנתי? למצרים. לא, מי מאיתנו לא הלך לטיול שנתי למצרים? ככה חוקב. לא? לא? זה היה? שמעתם סיפורים כאלה? מאמא? לא, לא שמעתם. אז הנה, אז הנה יש פה תמונה, חניכי כפר הנוער בן שמן בטיול שנתי במצרים. למה לא? כן? על איזה שנים? אז אני מדברת החל משנות ה-20 ואילך, בסדר? החל משנות ה-20, והכפר הולך ומתפתח, הולך ומתפתח. שוקי, מה המצב שלנו עם זיו? אני אדע, זיו, עד כמה את לחוצה? כמה זמן יש לך? את בנחת? את לא ממהרת? תודה. איזה חמודה. תודה רבה זיו. אני רק רציתי לדעת כמה, איך לתכנן את זה. בסדר? תודה. בסדר. אז ככה, כפר נוער באמת הופך, מתפתח וגדל והופך להיות באמת משהו מאוד מאוד משמעותי. וכפר באמת מאוד מאוד גדול. והנה יש פה גם בנות שמספרות, נכון? על אמא שלכם שהייתה כאן גם תלמידה וגם מורה. לא תלמידה, רק מורה? גננת. היא עבדה כאן בשנות, משנות, מ-35 עד 41. בואי לדבר, בואי לדבר לכאן, דברי קצת יותר בקול. רוצה עם ה... הגיעה לכאן בעקבות אחותה שעלתה לארץ שנה לפניה, והיא מצאה לכאן עבודה באיזשהו תפקיד מאוד זוטר, אני לא יודעת אם זה היה ניקיון או משהו ממש זוטר. ויום אחד באה אליה קבוצת ילדים וביקשה, אמרה לה שמצאו גור חתולים, והעובדת של המטבח מסרבת לתת להם חלב בשבילו.
אז הם ביקשו מאמא שלי שתביא, תגנוב להם קצת חלב מהמטבח, והביאה להם קערית עם חלב, ושמו את זה על הרצפה, חתלתול התחיל ללקק, והילדים נשכבו סביב החתלתול על הבטן עם רגליים למעלה, והיא הצטרפה אליהם, נשכבה על הרצפה עם רגליים למעלה, ועבר דוקטור ליימן. מה שאמרת מקודם על השיטה החינוכית שלו, זה מאוד מאוד הרשים אותו. והוא החליט שהיא צריכה להיות, היא צריכה לעסוק בחינוך. והוא הכניס אותה לישיבות פדגוגיות, ונתן לה תפקיד יותר בכיר, היא הייתה מטפלת, מחנכת של ילדים קצת יותר גדולים, ולקראת סוף השירות שלה כאן הוא דחף אותה שתלך ללמוד בסמינר לגננות, בסמינר אשכולי בירושלים, ונתן לה מכתב המלצה, והיא הפכה להיות גננת. זה דוקטור ליימן. והכל בזכות גור וחתולים. כן. יש לנו חברה שב-38 שלחו את אימא שלה. יש לנו חברה שבשנת 38 שלחו את אימא שלה לשנת הכשרה בבן שמן לפני המלחמה, והיא הייתה אמורה לחזור לפולין בראשון לספטמבר 39 בתום המלחמה, והיא נשארה ואף אחד מהמשפחה לא נותר. איך קוראים לה? אסנת קלמר קוראים לה... לילדה. כן, לבת, האמא כבר נפטרה. אבל לאמא, היא הייתה פה, יכול להיות שהיא רשומה אצלנו באיזשהו מקום. אני מברר. אתה תיתן לי את המספר טלפון ואני אעביר לך את ה... אני אתן לך ברצון. אתם רואים איך שוקי עושה כאן נפשות לבן שמן. כן, ראיתם את ה... מי זאת הייתה קודמת, איך קוראים להם, כבר ביקרו פה עם המשפחה והכל. כן. ומצאו פה את התמונה של אמא. אז א', יום יום שלישי, ראיתי שהארכיון פתוח. כל יום שלישי, נכון? מגיעים לכאן בוגרי הכפר שהם פנסיונרים ובאים להתנדב כאן בארכיון. מזה 15 שנים. כל יום שלישי. כל יום שלישי, כן, כן. גם שמעון פרץ וסוניה, נזכיר אותם כמובן. סוניה הייתה בת עובדים פה. בטח. הוא הסתובב פה ב... אבא שלה היה נגר נדמה. נגר. ואיש החזקה. בזכות סוניה יש כביש גישה לאנדר. מי הילדים שהגיעו לכל הכל? מי הילדים? אנחנו נדבר עוד מעט מי הילדים של היום, אבל אז ילדים שרצו להתעסק בחקלאות, וגם בית ספר, זה היה בית ספר טוב. זה היה בית ספר פנימיה טוב, שלמדו בו גם חקלאות, גם הכשרה חקלאית. וגם לימודים. לימודים רגילים, משהו כזה. מה זה? והיום? היום אנחנו נדבר, תיכנס למוזי אתר, וזיו שמחכה לנו ותספר לנו מה קורה כאן היום, אני רוצה לשמור את זה לה, יש כאן גם תלמידים שמדברים ומשתפים בזה. אז אני רק ככה, אני רוצה ברשותכם לקפוץ קדימה בזמן, ונגיע לנושא שלשמו התכנסנו. כ"ט בנובמבר, 1947. היום, ביום הזה ממש, לפני 75 שנים. האירוע המרגש הזה, כ"ט בנובמבר, האום בסופו של דבר, אני אקצר לתהליך את הסיפור, אנחנו מכירים, אבל האום מודיע חגיגית שהנה כאן בארץ ישראל תקומנה שתי מדינות, או שלוש מדינות אם נרצה לדייק, מדינה יהודית, מדינה ערבית ושטח בינלאומי, המפה המוכרת והידועה כמובן, שמחה וצהלה בכל רחבי הארץ, התרגשות גדולה, אבל רגע אחרי ההתרגשות בואו נתחשוב רגע פרקטיקה, בסדר? ביומנים של בן גוריון הוא כותב ככה: הרגשתי באותם רגעים גיל ורעדה. גיל, כי אומרת העולם החליטו בעד הקמת מדינה יהודית, אבל רעדה כי הבנתי שהולכת לפרוץ מלחמה. והרעדה הזאת פוגשת את אנשי בן שמן בבטן הרכה. כי איפה אנחנו בן שמן? ליד לוד. בלב הארץ. ואנחנו ליד לוד. אבל לא רק ליד לוד, מה המשמעות שאנחנו ליד לוד? ערבים. איפה אנחנו? בתוך שטח המדינה הערבי. אנחנו בתוך שטח, זה לא יומן לחשוב על זה היום, נכון? אבל אנחנו היום, כאן, במקום הזה, בתוך שטח המדינה הערבי, על פי החלטת החלוקה. וכשסיפרתי ככה באוטובוס שעשיתי על זה עבודה, ומצאתי מכתב, אתה מכיר במכתב הזה? מכתב של דוקטור ליימן. תודה. מכתב של דוקטור ליימן, זיגפריד ליימן, כותב מכתב לבן גוריון. הוא אומר לו, בבקשה, אם אנחנו מסתמכים, אני רואה את אותה ההחלטה על פי הצעת החלוקה, ששם בן שמן נמצאת מחוץ לתחומי המדינה היהודית. אנו, אני מבקש ממך שתעשה השתדלות, להכניס אותנו פנימה. תבין, יש פה כפר נוער.
יש פה תלמידים, אל תשאיר אותם מחוץ לשטח המדינה היהודית. תומס, יש מכתב כזה של תראה בעין יפה, תבין, אנחנו יודעים גם על פי ועידת פיל, האם אומרים להיות בתוך המדינה היהודית, עכשיו זה משתנה, במיוחד אם יש פה שדה תעופה דוב, כן, שדה תעופה דוב, זה לא רחוק מאיתנו, לוד. אם אתם כבר מכניסים אותו, אז תכניסו גם אותנו, בסדר? כמובן לא עוזר, בסדר, מגיעים לקפטי בנובמבר ואנחנו נמצאים בתוך שטח המדינה הערבית, ואז העניינים מתחילים להסתבך, כי מבינים כאן בבן שמן, כי הפסטורליה הזאת וכפר נוער שעובד וילדים משחקים כאן ומושב שפעיל וחקלאי וכל הטוב הזה, המציאות הולכת להשתנות, ומבינים מאוד מאוד שהמציאות הולכת להשתנות. ומתי נופל הסימון ממש שהמציאות הולכת להשתנות? אנחנו זוכים, כ"ט בנובמבר, 30 בנובמבר, ממש יום למחרת, ממש האירוע שעולה אותו אנחנו יכולים לציין עוד מעט בטקס, מערב, ממערב, יד בצומת נחלים, שני אוטובוסים בזה אחר זה, נפגעים, הרוגים, היריות הראשונות במלחמת העצמאות, על כל זה עוד נרחיב בהמשך, אבל כאן מבינים שהסיפור כבר קרוב, והמלחמה מתחילה אומנם 30 בנובמבר, ומרגישים אותה כאן ביתר סט, מתי? ב-14 בדצמבר, שבועיים לאחר מכן. שיירה, שיירת, שלימים תיקרא שיירת בן שמן, שהייתה אמורה להגיע מתל אביב לבן שמן, קורה לה משהו, מה קורה? כבר לפני כן מבינים שיש עדויות, ושיש איזה רחש שהולך להיות משהו בעייתי, ומבינים שאולי לא ניסה בדרך הרגילה, בדרך הרגילה זה אומר לא ניסה דרך מתל אביב, דרך לוד ורמלה לבן שמן, אבל נעשה עיכוב. דרך איפה ניסה? ניסה דרך פתח תקווה, נשיף, מה שנקרא ראש העין, כביש 444 יום, משהו כזה, ונגיע דרך בית נבלה, נגיע לפה, בסדר? דרך עוקפת, לא ניסה דרך לוד ורמלה. המצב אמור להיות קצת יותר בסדר. באמת השיירה יוצאת לדרך, עם לוחמים ועם, ועם מסעיות שאמורות להביא הספקה ולוחמים ואנשים, והשיירה מותקפת בדרך. מותקפת בדרך במשך כמה פעמים, ליד, ליד ראש העין, באזור של מגדל צדק, ופעם אחרי פעם מתקנים את התקלה וממשיכים הלאה, מתקנים את התקלה וממשיכים הלאה, וכל מה שיש להם בראש זה להגיע, אנחנו נגיע לבית נבלה, יש שם מחנה בריטי, אנחנו נגיע שם, אנחנו כבר בסדר, אנחנו, זה בריטים, ואז נחצה משם לבן שמן, דצמבר, ואף אחד לא חושב אחרת, ואז נגיע משם לבן שמן ויהיה בסדר, רק צריך לעבור את הקטע הזה, והם באמת מגיעים לבית נבלה. ואיך שהם מגיעים לבית נבלה, ליריות מכל הכיוונים. איכשהו משום מה כל הבריטים נעלמים, יוצאים חברים, לוחמי הלגיון הירדני, שאני מזכיר לכם, היה בחסות בריטית, הבריטים היו המפקדים של הלגיון הירדני, אלה שהקימו אותו, והלגיון הירדני הגיע, כבר היה כבר בדצמבר, כבר היה בארץ בכמה נקודות, ונמצאים בבית נבלה. ופתאום כל החיילים הבריטים נעלמים, וחיילי הלגיון פשוט מטבחים את השיירה. ומפקד השיירה אומר, נותן פקודה לנסוע מהר כמה שיותר מהר, לחצות מהר את המחנה ולעבור לצד השני ולהמשיך לבן שמן. רכב אחד, משום מה לא ברור למה, נתקע, ויריות מכל כיוונים. והבריטים נכנסים, הלגיונרים נכנסים פנים ועושים וידוא הריגה. יש שני חיילים שניצלים בזכות זה שהם עושים את עצמם מתים. ובסוף היום, כשמתבררות התוצאות, ובהם 13 הרוגים ראשונים, לא ראשונים, כי המלחמה כבר התחילה, ו-13 הרוגים, יש פה כבר תחושה שהנה, זה כבר קורה. וזה קורה כאן אצלנו, ונופל כאן ההבנה שאנחנו נמצאים כאן במצב מאוד מאוד מורכב, גם לחץ בריטי מאוד גדול על הדבר הזה, ואיך נתתם לדבר הזה לקרות, ותוך שטח בריטי, והבריטים שככה כלפי חוץ טיפה לא נעים להם, אז הם מחליטים מאותו רגע באמת לעזור בליווי שיירות לבן שמן, ואחת לשבועיים בעצם מגיעים לבן שמן עם שיירה מסודרת בליווי בריטי. הדבר הזה מחזיק מעמד עד אפריל, עד אמצע אפריל, שם הבריטים עוזבים רגע, כבר רגע לפני הסוף, והם רגע בראש של עזיבה והם כבר מפסיקים את השיירות, אבל הדבר הזה מחזיק מעמד כמה חודשים. אבל כן מאותו רגע פחות או יותר, אולי קצת אחר כך אפשר לשים את הנקודה בדיוק מתי זה הופך להיות מצור מדויק, אבל בן שמן כבר אין כל כך יוצא ובא, בסדר? ינואר, מתפנים כאן הנשים והילדים מהמושב, וגם בתוך כפר הנוער, הילדים הצעירים של כפר הנוער עוזבים. מי נשאר? נשארים הכיתה הבוגרת, בסדר? חבר'ה בני 16 ו-17, הכיתות הגבוהות, אלא הם נשארים. נשארים כי צריך להמשיך. הם צריכים גם להחזיק את המשק. יש פה בהמות, ויש פה שדות, ויש פה פרות, ויש פה
דברים שצריך לטפל בהם, והם גם כבר לוחמים. ילדים בני 16-17. בין 92, בא כל יום שלישי. יוחנה? איזה 15. נכון. מדהים, נכון? אז פגשתי פה כמה פעמים את יוחנן, שמגיע לכאן. מאיזה קיבוץ הוא? בדרום. איפה? מניר בנים. משר, ניר בנים. הרשדות. נכון. באמת, שמעתי אותו כאן מספר, והוא אומר, הייתי כאן, ואנחנו עבדנו כאן. אז יש פה את החבר'ה של, של השכבה הבוגרת של, של המוסד, בסדר, שנמצאים כאן. מי המגינים? מי האנשים שיבואו להגן על בן שמן? אז יש פה את השכבה הבוגרת, ויש פה את המבוגרים, את הגברים של מושב בן שמן, כי את הנשים, את הילדים מפנים, כבר אמרנו בינואר, וחושבים... מה זה? לאן פינו את המושב עצמו? פינו אותם לנעורים. לנעורים, לא, אבל לא את כפר הנוער, לא את הילדים, את המושב. מושב חלק הלך לרמת גן, עד גבעתיים, וחלק התפנה איתם כן מעובדי כפר הנוער. אז מי שהיה כפר הנוער התפנה עם הלנעורים. וחלק הלך לבני עטרות, וחלק הלך. כן, אז המושב עצמו התפזר, פחות או יותר. וחושבים ביחד את מי להביא לכאן, בסדר? מי להביא לכאן לכפר הנוער, זאת אומרת... מי להביא לכאן לבן שמן מתוך הבנה שמי שיושב בבן שמן הוא הולך להיות תקופה ארוכה במצור. אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות כאן בבן שמן, אנחנו יודעים להגיד שיש פה מצור גדול, שערבים מחתרים את המקום הזה מכל כיוון. הזכרתי קודם באוטובוס כמה המקום הזה הוא מנותק מכל נקודה יהודית, הוא מנותק מכל נקודה יהודית אחרת באזור, בסדר? כל מה שיש כאן זה כפרים ערבים מסביב. אני רק רוצה שתסתכלו, אל תתייחסו רגע לחיצים, החיצים פחות רלוונטים לי, בסדר? אני רק רוצה שתשימו לב לנקודה. בן שמן, בסדר? רק תבינו מה מקיף אותנו. בן שמן כאן, כפר הנוער והמושב, לוד, רמלה, בסדר? חדית, בית נבלה, גיר טריף, בורדס, ג'ימזו, הכל כאן כפרים ערבים. הכל כאן כפרים ערבים. בסדר, הזכרנו את נען, יישוב יהודי, חולדה קצת יותר קרוב טיפה, אבל כל מה שמקיף אותנו כאן זה כפרים ערבים. אין כאן נקודה יהודית קרובה משמעותית. תסתכלו, קראתי בזיכרונות עבדאללה איטל, שהיה מפקד הלגיון הירדני, כמו גרדורים עליו, היה ממפקדים שלו גם בעיר העתיקה, אנחנו מזכירים אותו, אבל גם בהקשרים אחרים, גם אחר כך בהקשר של לוד ורמלה. הוא אומר, לוד ורמלה, באותה תקופה יש 70,000 ערבים. בסביבה, משהו גם כמו 70,000. כלומר, אם אני הולכת על הערכות של עבדאללה איטל, אנחנו מדברים כאן על סדר גודל של 140,000-150,000 ערבים כאן מסביב, שבפנים יש נקודה אחת, יהודית. בסדר? כמה יהודים יש פה? כמה? קצת יותר, נגיד, עוד מעט תספר על הלוחמים שהגיעו לכאן, אבל בשיא הלוחמים שהיה כאן בתפוסה מלאה גג 300. בסדר? זהו. איך אפשר? מה, שאלתי את השאלה עוד באוטובוס, מה מנע מערבים להתקיף את בן שמן? מה מנע מהם להתקיף את בן שמן במשך כל הזמן הזה? הרי זה לא בעיה. זה לא בעיה. אוקיי? אז לתוך הסיטואציה הזאת, הכל כך מורכב, אתה צריך להכניס כאן לוחמים. איזה לוחמים נביא לכאן? אומר שבעון אבידן. עכשיו נגלה להם את הסוף? לא. אז הם הלכו ביתה, מה? שמעון אבידן, מי שהיה מפקד גבעתי, יגיד, חשבתי על מי יש להם את ה... לאיזה לוחמים יש את הלחיבות הכל כך גדולה שהם יוכלו להחזיק מעמד גם בתנאים מאוד קשים של מצור בלי בית. וחשבתי על הפלוגה הדתית. חיש תל אביב. רגע, עוד לא הגענו עליהם. חיש תל אביב, בסדר? בתוך חיש תל אביב יש פלוגה דתית. פלוגה דתית בפיקודו של אליהו חן ציון. ימין חמד. הבת שלו תחייה, כן. אליהו חן ציון מפקד של הפלוגה הדתית. אמרתי, חשבתי עליהם, כי הם יש להם איזושהי לחיבות ארגונית. יש להם משהו שמייחד אותם. והם איזושהי אמונה פנימית, אבל האמונה הזאת והצורך להסתדר ביחד, גם מול התנאים המורכבים של להיות פלוגה דתית בתוך מרחב שהוא לא... אני אפתח את זה רגע סוגריים ונגיד, היום נראה לנו מובן מאליו שחייל דתי הולך לצבא, הוא מקבל את כל השירותים הדתיים, יש לו את כל שירותי הדת, מאפשרים לו הכל, מי מטבח כשר שהוא כשר לכולם, ועד אימונים בשבת, ויש רבנות, ואם משהו לא בסדר, אז יש... אין דבר כזה.
כשההגנה מוקמת ב-1920 ואילך, מתי יום האימונים? בשבת. מתאמנים בשבת כי זה היום הפנוי, ושם אפשר להגיע לבתי ספר, כי לא לומדים בהם ולא חושדים בכלל, כי אתה יכול ללכת לטייל סתם באמצע השבוע. אבל אז מה עושים דתיים? אז מה עושים דתיים? רגע, מתאמנים בשבת או לא מתאמנים בשבת? אז להתאמן, אבל אז נגיד להתאמן זה פיקוח נפש, אז אפשר להתאמן, אבל לכתוב ולנסוע לאימונים מותר, אז הולכים ברגל לאימונים, אז איך אפשר להסתדר? זה יוצר מורכבויות באמת מאוד מאוד גבוהות, ולוקח זמן עד שמפתחים בעצם יחידות דתיות נפרדות בצבא. כשאנחנו מגיעים למלחמת העצמאות, יש לנו 3 פלוגות דתיות לפחות, הזכרת גם עוד אחת כאן, אז אחת מהן היא חיש תל אביב. אליהו חן ציון כמפקד הפלוגה, היא פלוגה יחסית גדולה, כי הרבה מאוד דתיים יש מתנקזים בעצם רק לפלוגה הזאת, והוא מפצל מתוך הפלוגה שתי מחלקות, לפני שהם מגיעים לבן שמן, מפצל שתי מחלקות. מחלקה אחת תכונה משם מחלקה ירושלמית. היא הולכת ושולחים אותה לירושלים, לעזור בלחימה בירושלים. ומחלקה נוספת יקרה המחלקה המוטסת, כי מטיסים אותה לכפר הציון, לגוש הציון, לעזור לגוש הציון הנצור, נכון? חנה. שורשה יחשר לכפר הציון. יואו, אחד זוכרת. מה לעשות? דברים שלא שוכחים. אז שולחים אותם לכפר הציון, לעזור, הם יקראו המחלקה המוטסת, כי מטיסים אותם לשם. אליהו חן ציון שולח לשם את אח שלו, אריה חן ציון. הוא מפקד מחלקה. עכשיו הוא אומר דבר כזה, אני ואחי לא יכולים להיות ביחד באותו מקום, כי חס וחלילה יקרה משהו וההורים, אנחנו מפצלים. והוא בראש שלו שולח את אח שלו למקום הפחות מסוכן. תקשיבו טוב למה אנחנו אומרים לכם, בראש שלו ב-48, ככה זה נתפס. גוש הציון פחות מסוכן מבן שמן, כי בגוש הציון יש 4 יישובים, 4 קיבוצים, הם עודים שם, יש שם איזה כבר גוש. מה אנחנו כאן? בן שמן, נקודה אחת בודדת, אז אני שולח אותו למקום הפחות מסוכן, ואני נשאר במקום המסוכן. זה מה שיושב בראש של אליהו חן ציון במשך כל התקופה הזאת. נספר גם מה עלה בגורלו, נזכיר את זה בהמשך. אבל מגיעים לכאן החבר'ה של הפלוגה הדתית, מטפטפים כאן לאט לאט לבן שמן באזור פורים. בסדר? אזור פורים, הם מגיעים לכאן הראשונה, פורים 48. ומה עושים? מגיעים לבן שמן, אז מה עושים עכשיו? הגענו. חבר'ה של הפלוגה הדתית מגיעים, אז מה עכשיו? איך מתכוננים כאן לקרב שצריך להגיע ולהתקפה כל כך גדולה שיכולה להגיע לכאן? איך מתכוננים? אז קודם כל מגדרים את המרחב וממקשים את המרחב. בסדר? יש מיקוש שעובר ככה בכל הגדר דרך נקודות בתוך הכפר עצמו ונמשך בחוט עד מתחת למיטה של אליהו חן ציון. המפה, יש ממש מיטה שנמשכת עד למטה. קורה משהו, באמת יכול להפציץ את כל הכפר, באוויר, בפיצוץ. אוקיי, אז ממקשים את הכל ומגדרים את הכל ומתכוננים, מתאמנים, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, יוצרים תחושה כאילו אנחנו הרבה יותר אנשים ממה שאנחנו באמת. בסדר? הרי אנחנו לעולם לא נוכל להתחרות בכמות הערבים שנמצאת מסביבנו. אז מה אנחנו נעשה לעשות? אנחנו נעשה לעשות כאילו אנחנו הרבה יותר ממי שאנחנו באמת. כן, צביקה גלוזמן, הוא היה כזה סוג של מודיעין כזה. הוא שולח, הוא גם מדבר כאן עם ערבי הסביבה, אבל הוא גם שולחים פטרולים במקביל לכל מיני מקומות ויוצרים בעיקר תמונת מצב שאנחנו הרבה יותר ממה שאנחנו באמת. כדי לייצר איזשהו פחד מתוך המקום הזה. חוץ מהחבר'ה של הפלוגה הדתית, מגיעים לכאן עוד חבר'ה שיקראו להם הפרטיזנים. הם לא באמת היו פרטיזנים, אלא הם היו ניצולי שואה, כאלה שעלו השערי הארץ, הגיעו לנמל יפו, ונמל יפו אמרו להם, שלום וברכה, הגעתם לארץ, כל הכבוד, איזה יופי שבאתם, אופס, למצור בבן שמן. מנמל יפו למצור בבן שמן. בסדר? אחד מן הגחל, שירו של אלתרמן, שמתאר את זה כל כך יפה, וברציף חיכתה לו מולדת בדמות אוטו צבאי וסמל. לא שלום בבקשה, איזה כיף שבאת, קח מפתחות הדירה החדשה שלך, אלא אופ, לוקחים אותך, בוא לבן שמן. בשלב מסוים במצור, אתם תבינו כמה הם נשלחו משם, בשלב מסוים במצור, אנשים, אותם אנשים מבקשים מהמפקד, מבקשים, אנחנו רוצים כמה ימי חופש. אומר להם, מה חופש עכשיו? אנחנו באמצע מצור בן שמן. מה אתם רוצים לעשות? אומרים לו, תשמע, אנחנו כבר כמה חודשים נמצאים כאן במצור בן שמן, אנחנו נלחמים כאן, אבל אנחנו בעצם לא מכירים את הארץ שאנחנו נלחמים עליה. אנחנו רוצים כמה ימי חופש קצת לטייל בארץ, להסתובב, להכיר את הארץ שאנחנו נלחמים עליה. בשביל זה אנחנו רוצים כמה ימי חופש. תראו איזה דבר, כן? זה נלחם על הארץ שבעצם
לא ראית אותה, לא ביקרת, לא הספקת את היד ולפגוש אותה ולהכיר אותה. זה החבר'ה שנמצאים כאן. ומה עושים בשאר הזמן? התאמנו, התמגענו, הכנו, עשינו הכל. מה עושים בשאר הזמן? עובדים במשק. עובדים במשק, עובדים במשק. מחיים באיזשהו סוג של שגרה. סוג של שגרה שאתה יודע שאוטוטו, בכל רגע נתון, משהו הולך לקרות, אבל יש כבר סוג של שגרה. אז מה עושים חיילים בשגרה? לומדים. ויש פה ספרייה ענפה, ויש פה הרצאות בשפע. רגע, רוצה להראות לכם כמה דברים שתכירו. יש פה למשל מודעה, מודעה שהייתה תלויה כאן, בסדר? סתם תכירו, מודעה שהייתה תלויה כאן בלוח מודעות. סדר שיעורים, איזה שיעורים? היה להם שיעורים קבועים. יש פה קבועי שיעור בנח, בישעיהו, בתלמוד, פסחים. למה פסחים? כי אנחנו אוטוטו רגע לפני פסח. אנגלית, גם יש שיחות, אוקיי? ביום ד' 8:30, שיחה בנושא העיתונות באנגליה וארצות הברית, אוקיי? בשבת, ב-8:30, ויכוח, המשטר במדינת ישראל. כלומר, יש פה חיי, סוג של חיי, חברה שיש פה, מקבוצות כדורגל וכדורעף, וספרייה שפתוחה. יש פה ניסיון לייצר כאן איזה שהם חיים שגרתיים, גם בתוך הבנה שאוטוטו משהו יכול להשתנות ויכול לקרות. ובן שמן היא מנותקת. מה זה אומר שמנותקת? אמרנו מצור, אין יוצא ואין בא, ושיירות שמגיעות מדי פעם, אבל אין קשר תקשורת יחיד, אין כאן איזושהי תקשורת, אין טלפון לכל אחד. וקצת הידיעות שבעצם יודעים אותם, יש איזה מכשיר קשר למפקד, והמפקדים יודעים, והם שומעים ככה מה קורה בארץ, הרי בכל הארץ כבר מתחוללת מלחמה בשלב הזה, ואת הידיעות האלה מוציאים כאן איזשהו אלון, ביטאון, ומדפיסים את כל הידיעות, ומחלקים אותו כאן, תולים אותו, ואנשים קוראים את הידיעות על פי הביטאון. ואני אראה לכם ככה, אני אביא את זה עוד מעט בעיניכם, אבל תראו, ביטאון הפלוגה הדתית בבסיס בן שמן. למה צריך ביטאון? כי שוב, אין תקשורת, לא יודעים מה קורה בארץ. כל אחד שמגיע לכאן במקרה שואלים אותו, תגיד מה קורה בארץ? מה חדש בארץ? מה יש בארץ? אוקיי? אז יש פה למשל, יום שני, י"ז בניסן תש"ח, שכונת המרצחים שייח' ג'ראח נכנעה ונכבשה לידי הגנה. ידיעה, יש פה ידיעה על מה קורה כאן בארץ. למשל, התקפת הארגון הצבאי הלאומי על יפו נכשלה לפי הודעת כל ההגנה. מספרים להם מה קורה בשאר הארץ, כי בעצם אין לחיילים שנמצאים כאן, אין כאן מושג. ואנחנו מגיעים לקראת פסח. פסח, צריך להתכונן בפסח. איך מתכוננים לפסח? מנקים, מתארגנים, אוקיי. אבל צריך אוכל מיוחד, צריך מצות וצריך אגדות. וכל הקשר בדרך כלל כשכבר מתחיל, כשאין כבר שיירות שמגיעות לכאן, אז הקשר של להביא ציון למחות, הוא מגיע ממסוקים. יש מסוק קל שיוצא משדה דוב, ומגיע, ועם חבילת מצות, וכשהוא מגיע מעל בן שמן, הוא זורק את המצות. מטוס, סליחה, לא מסוק, מטוס כמובן. הוא זורק את המצות. מה קורה למטוס שזורקים אותם? אין מצות. אין מחמצות. מבינים שאין מצות, בסדר? מבינים שאין מצות. מה עושים? אנחנו רוצים 3 ימים לפני ליל הסדר. אין מצות. מה? רגע, אנחנו נגיע בוודאי. מבינים שאין מצות. כמה ימים לפני פסח, אז מה עושים? אין ברירה. עושים הכשרה. מכשירים את המטבח. לוקחים מים שלנו, לוקחים הכל ובעצם עופים. מצות בעצמם. יש כאן תמונה שתיעדה את הרגע הזה, שבו הלוחמים נכנסים למטבח של בן שמן. בסדר? תעבירו ככה ביניכם, תוכלו לראות את זה יותר. שנייה, עוד רגע, אני אגיד לכם, כי אני צריכה את הצד השני. סליחה, עוד רגע. ומכינים מצות, ומספרים החיילים, מספרים הלוחמים, מדובר כאן בחוויה שאנחנו לא נשכח. תחשבו, הלוחמים, חיילים ומפקדים, נמצאים במטבח, קמים לפני פסח, במצור בבן שמן, מכינים מצות. אתם יודעים, יש את הלחץ הזה של להספיק, אתה חושב כאן 18 דקות, ושרים שירי הלב, ויש התרגשות גדולה מסביב. וחיילים של כפר הנוער הילדים, הנערים בכפר הנוער מסתכלים עליהם ככה בעיניים פעורות, ומה אתם עושים כאן בדיוק? מה בדיוק, מה קורה כאן? וכולם שרים פרקי הלל ומכינים את המצות, ויש התרגשות מאוד גדולה באוויר. ואז עוד רגע לפני פסח מגלים עוד בעיה. השקית עם האגדות נשכחה שם בשדה תעופה, ובכלל להגיע לכאן. רגע, אז מה אנחנו עושים?
איך נסתדר בלי אגדות? איך נסתדר בלי אגדות? אז הרי הם אומרים, רגע, יש לנו, אם יש לנו מכונת דפוס, אז בוא נדפיס אגדה. ומדפיסים אגדה. אוקיי? הזיכרון. האגדה, מוצאים שם איזה, מוצאים איזה עותק ישן של אגדה שנמצא כאן, ולוקחים אותו ובעצם מדפיסים כאן אגדה, אני אעביר את זה גם ביניכם, אגדה של פסח, הפלוגה הדתית בן שמן, ערב פסח תשח, ואני אקריא לכם רגע מה כתוב כאן. הגדה זו נכתבה בגלל חוסר הגדול בבסיס בן שמן. המצור ותנאיו לא אפשרו השגת הגדה. בסדר? אז הנה יש להם מדפיסים לעצם הגדה, קדש ורוחת, כרפס אחד, כל מה שצריך. את כל התוכן של הגדה מדפיסים כאן, הדפסה מיוחדת, מצות מיוחדות, הכל כדי שיהיה כאן פסח כמו שצריך. הנה, אתם יכולים להעביר ביניכם את האגדה, את התמונה מצד אחד ואת האגדה מהצד השני. ויש התרגשות מאוד גדולה באוויר. אקריא לכם ככה כמה מילים שכותב, שנמצאו בפקודת היום של אותו ערב. בפקודת היום בבסיס בן שמן, בפסח תשח, אומרת ככה, פסח תשח, בעשרות בסיסים, בנקודות ספר קיצוניות, במקומות שנכבשו מידי האויב, בעמדות וברבות בתים בישראל, יסבו השנה לסדר עשרות אלפי לוחמים. מדברים על פסח לפני 75 שנה, מלחמת העצמאות, ממש. נמצאים כאן במצור ומדברים על שירות. תחשבו מה הולך כאן. בלב כולם מנצנץ את המחשבה, פסח ראשון הוא לנו, במלחמת החירות. מסובים אנו כיום לסדר בחג החירות שלנו, בעצם סערת מלחמת ישראל, לארצו ומולדתו, כחוליה אחת בשרשרת. לוחמי ישראל הנלחמים על חירות המולדת, נאמר לעצמנו, בהסיבנו לסדר ובחוגגנו את חג החירות, נתאחד עם העם כולו במלחמת גאולתו. תהיה מחשבתנו בחג החירות מכוונת, מכוונת כלפי כל העם העומד במערכת גאולתו. תהיה בנו הרגשה כי על חירות ישראל אנו נלחמים, כצבא שחרור, כדור ראשון לגאולה שבא לתת את חלקו במערכת הקודש של עם ישראל. תפעם בליבנו הרגשה הזו ונוכל להגיד עם כל העם הנלחם על חירותו, השתה עבדי לשנה הבאה בני חורין. איזה דבר. תחשבו על הלס סדר הזה כאן. אתה נוצא עם הצור, ואתה לא יודע מה הולך לקרות מחר, וברור לך שהולכת להיות מתישהו התקפה, והתקפה או את הסיכויים שלך הם באמת לא לטובתך. אבל אתה חוגג כאן את חג החירות, כל אתה יכול לחגוג את חג החירות, כאדם שנלחם ושומר על זהותו. והמצור ממשיך ומתקדם, ולאט את הולך ומתחילים לגלות מה קורה ברחבי הארץ. עוד סיפור חשוב ומשמעותי שקורה כאן, הוא שבאחת הפעמים, לוחם בשם צבי זיבל, הוא היה טייס, טייס בשם צבי זיבל, שהוא גם היה בוגר כפר הנוער בן שמן בעבורו. מה? זה חשוב. חשוב. הוא גם היה בוגר כפר הנוער וגם טייס שהגיע לכאן במלחמת העצמאות כדי להטיס לכאן ציוד. וכשהוא מגיע לכאן ומנחית את המטוס שלו, מטוס קל, מה יש כאן? יש כאן, יוצרים כאן איזשהו מסלול מאולתר כזה, אבל הוא ממש מגיע עד קרוב מאוד לכפר חדיד, חדידם, ומתקיפים אותו, ופתאום איכשהו נוחת את המטוס, יריות מכל הכיוונים, ומגיעים, מצליחים איכשהו לשלוף אותו, והוא באיזשהו קור שלוות נפש וקור רוח שבאמת לא יואמנו, עולה, מגיע לכפר הנוער, מביא את מה שצריך, שלום, הכל בסדר, חבר'ה, מה איתכם? פותחים את כל הציוד, ועכשיו אומרים, אוקיי, עכשיו צריך לעלות בחזרה למטוס, והמטוס שם ליד כפר חדיד, ושוב צפויה לנו, ספרו לנו בלגן, אבל איך בכלל מגיעים לשלב שבו אנחנו מגיעים למטוס בשלום? כי כל האזור שם מופגז כל הזמן. ואז הוא שואל את החבר'ה כאן בכפר הנוער, תגידו, יש לכם רכב משוריין? אני אומר, איזה רכב משוריין? אין לנו רכבים משוריינים. אז הוא אומר, תקשיבו, יש לי רעיון, בוא ניקח, לוקחים איזשהו רכב. מצמידים עליו לכל קירותיו, כן, לימים. מצמידים אליו שקי חול מכל כיוון. אתה יודע, ממש מרפדים אותו בשקי חול ונוסעים ככה. ולוחם בשם אלתר ולנר, מכתוב וילנר, וילנר, וילנר כמה שנים? כן, הוא כתב את הספר חמושים לפני המחנה, נכון? הוא היה בצופה, כן, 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 הוא היה ארך הרבה שנים, והוא מספר בספר שלו, אומר, אני ממש החזקתי ככה, נסעתי ברכב, החזקתי בידיי, החזקתי את שקי החול, כן, כדי שלא יעופו, ואנחנו נוסעים וכל רגע אף אליי חול, כי הכדורים פוגעים בשק החול, החול
נשפך החוצה, ואני מחזיק ממש חול נוזל עליי מכל הכיוונים, ואנחנו מגיעים מרכב עד למטוס, וצבי זיבל ככה קופץ בקלות, הכל בסדר, ולא רק צריך לעלות על המטוס ולהניע, אלא גם צריך ללכת אחורה ולסובב את הפרופלור, ואז לוקח זמן להניע אותו, ואז הוא עולה למטוס ונוסע, ועוד עושה להם כזה נפנוף כזה עם הכנפיים, ואמרים משם, וכאילו הכל בסדר, וכאילו זה קורה לו כל יום. על הסיפור הזה, לקבל צבי זיבל את אות גיבור ישראל. במלחמת העצמאות קיבלו 12 לוחמים בלבד את אות גיבור ישראל. בן גורן ביקש? 14 שורדי שואה. וצבי זיבל מקבל את אות גיבור ישראל, זה מקביל היום לעיטור הגבורה על המעשה הזה. לימים, כמה חודשים לאחר מכן, הוא ימצא את מותו באחד הקרבות בנגב, בניצנה. ובאמת הסיפור שלו כאן הוא באמת אחד מהסיפורים המשמעותיים בן שמן. מה? אתה רוצה להגיד? הוא עוזר לחפיר, בניצנה. נכון, עוזר לחפיר. אז סיפורים כאלה קורים בבן שמן כל הזמן, והחבר'ה כאן מחכים לרגע שבו תגיע התקפה. מחכים כל הזמן לרגע שבו תגיע התקפה. ואנחנו נמצאים כבר ביוני. זיו, אל תלכי, אנחנו באים אלייך. אוקיי, בסדר. אנחנו מגיעים עוד רגע שבאמת תגיע התקפה, וברור לכולם שהתקפה הזאת היא הולכת להיות מורכבת ולא פשוטה. אני ברשותכם אעצור את הסיפור כאן. איך הגענו ומה קרה בסוף המלחמה, ואיך הגענו לסיטואציה הנוכחית, ומה קורה כאן עם בן שמן, אני רגע רוצה להשאיר, לעצור רגע את זה כאן, נשאיר את זה רגע סתם, נשאיר את הסיפור בהולד. מה אנחנו נעשה? נקפוץ הרבה שנים קדימה, להיום, בסדר? ניכנס למקום שנקרא מוזי אתר, פרויקט מאוד מאוד יפה ומרשים של שוקי עם התלמידים של בן שמן, שמספר את הסיפור של בן שמן היום, בסדר? נספר את הסיפור של בן שמן היום, בימינו, ונחזור לספר מה קורה כאן בתש"ח. וזיו בעצם הולך לספר לנו. יש פה את המוזי אתר, זאת הדלת מימין, והדלת משמאל זה שירותים. בסדר? אז מי שרוצה מקביל, אז אפשר עד אז. ב-11 ביולי 1948 מבצע דני, פרצו לוחמי גדוד 89 לפיקודו של משה דיין את המצור על כפר הנוער בן שמן. רק נבין, 11 ביולי, בסדר? ד' תמוז. זה אומר? בדיוק התחילה, נגמרה ההפוגה הראשונה. בדיוק, נגמרה ההפוגה הראשונה, מבצע ראשון, בסיומה של ההפוגה הראשונה, מבצע דני, מבצע מאוד חשוב כאן במרחב, אבל זה אומר שעד 11 ביולי היה כאן מצור. היה כאן מצור עד 11 ביולי, זה מטורף. ועוד שלט נוסף שמספר את הסיפור של הפלוגה הדתית שהייתה כאן, החל מיום ג' באדר בית השח, אמרנו כאן לפני פורים הם מגיעים לכאן,
פלוגה דתית, כמובן, עד סיומה של הפוגה הראשונה, עד סיומה של הפוגה הראשונה, בתחילת מבצע דני. בואו נחזור רגע לרגעים לנקודה הזאת שבה עצרנו. מתח, הבנה שאנחנו הולכים לקראת הסוף, ועוד אותו דברים משתנים. הפוגה הראשונה, מלחמת העצמאות מתחילה בעשירי ביוני, הפוגה הראשונה. צריך לומר שהפוגה הראשונה הצילה את כולם, את שני הצדדים, גם אותנו וגם את הערבים. אבל לנו היא הייתה ממש אוויר לנשימה, בסדר? חודש על הפסקה, מיוני, מ-10 ביוני עד 10 ביולי, ממש שינה את פני המצב. תחשבו שאנחנו כאן, נלחמנו כאן מ-30 בנובמבר. מ-30 בנובמבר נמצאים במלחמה תמידית. אם בהתחלה נלחמים כנגד הערבים מקומיים, אחרי מה-15 במאי נלחמים כנגד צבאות ערב שפולשים ארצה, ובאמת כל הארץ היא חזית ובכל הארץ יש מלחמה, וההפוגה הראשונה הייתה כל כך משמעותית. נגד מי אנחנו מלחמים? מי עומד מולנו? אם בהתחלה בחצי שנה ראשונה נלחמנו כנגד אותם ערבים מקומיים, כשאנחנו מגיעים ל-15 במאי נלחמים כנגד צבאות ערב. הערבים מקומיים הם כבר לא פקטור משמעותי בלחימה, בסדר? הם כבר לא אלה שנלחמים בנו ב-15 במאי. זאת אומרת, אם הם עד ה-15 במאי ממש מתפוררים וממש אין כבר נגד מי ילחם, ב-15 במאי אנחנו נלחמים כנגד צבאות ערב שפולשים לארץ, והלחימה רק קיבלה תפנית הרבה יותר משמעותית וחזקה בכוח ובעצימות שלה. והנה הגענו להפוגה הראשונה. מיד לאחר ההפוגה הראשונה יוצאים למבצע דני, מבצע ראשון שהוא מבצע חטיבתי. מה זה אומר חטיבתי? 4 חטיבות במקביל. זה לא קרה עד אז במלחמת העצמאות. יש פה 4 חטיבות שנלחמות ביחד. כשמה המטרה של מבצע דני? יצירת הדרך לירושלים. זה כמובן ככה באמת קשור למרחב. אגב, דני, דני מס כמובן, נכון? יש לו שם אחר נוסף למבצע דני, אם נקרא לו בשמו האחר, מבצע לרלר. לא עוד רמלה, לטרון, רמלה, בסדר? לא עוד רמלה, אין לה מטרות. לא עוד רמלה, לטרון. נזכיר לכם שאנחנו נמצאים באותם ניסיונות, חוזרים ונשנים לכיבוש לטרון ורמלה. אין פה מחשבה לכבוש את רמלה, לנסות לפחות לנתק את רמלה, את ציר רמלה. לא יודע, בסדר? זה לנתק את הציר הזה, מה שהיום פחות או יותר 443, לנתק אותו שהוא לא יהיה ציר בציר ערבי, אוקיי? ובתוך כל המבצע הזה של לוד, רמלה, לטרון, רמלה, יש נקודת אור אחת. נקודת אור אחת חיובית בתוך המרחב הזה שהוא מרחב ערבי לחלוטין, וזה בן שמן. בן שמן העברית שעומדת כאן לצור מבחינת הלוחמים במבצע דני, היא נקודת האור שלהם. היא זה הנקודה היהודית היחידה שיש כאן בכל המרחב. שוב, מה המטרות? גם לחוץ את הדרך לירושלים, להרחיב ולעבוד את הדרך מתל אביב, להרחיק את האויבים מכיוון תל אביב, מכיוון שדה התעופה, וכמובן לשמור על הכביש הזה מרמאללה לכיווננו, לכיוון לוד, ככביש שהוא לא רק בחסות ערבית, אוקיי? מפקד מבצע דני, מפקד הגזרה כאן, יגאל אלון, בסדר? יגאל אלון, סגנו יצחק רבין, ויגאל אלון כמפקד הגזרה כאן מאוד מאוד מתרגש. הוא רוצה להגיע לבן שמן, בסדר? והוא גם מודיע למפקדים כאן, אליהו חן ציון, מודיע להם, מחר אנחנו הולכים להגיע אליכם. אנחנו הולכים להגיע אליכם, בסדר? רק אדם, הם כותבים בספר, רק אדם שישב זמן רב בבית הסוהר או בנקודה נצורה, מסוגל להרגיש את אותה חדווה מעולה בתימהון ואי אמון לשם הבשורה, מחר תשוחרר. הם מפורים, אנחנו אפילו מספרים לחיילים, בפחד שאולי זה לא יקרה, אולי משהו יקרה בדרך, אולי לא יסתדר איכשהו, אנחנו לא אומרים לחיילים שום דבר, עד שזה לא קורה, זה לא קורה. אבל התחושה הזאת שאולי מחר נשוחרר, זאת חוויה שהם לא יכולים לעשות אותה, ובאמת מאוד מאוד מתרגשים. ובאותו לילה, כתוב בספר גם של יגאל אלון, באביב חלדו, אוטוביוגרפיה שכותבת אניטה שפירה, מספרת איך הוא נורא נורא רוצה להגיע כבר לבן שמן, ועולה על ג'יפ יחד עם רבין, הסגן שלו, והם נכנסים כאן וחוצים שדה מוקשים, והג'יפ התפוצץ, ורבין נפצע, אגב הוא נפצע כאן, במרחב הזה, נפצע ברגל, וממשיכים לבן שמן. ואומר ככה יגאל אלון לימים, אני מודה באותו לילה, עשיתי דבר שלא יעשה. נצמדתי אל הכיתה הראשונה של יחידה קדמית של יפתח, ויחד עם מפקד החטיבה יצאתי לבן שמן.
ואני מוכרח לומר לכם שההפתעה שלהם הייתה שלמה. ראיתי את ההתרגשות, את החיבוקים, הנשיקות, את נפגשנו ליד השער. תחשבו את אותם לוחמים, הם מספרים אותם לוחמים שנמצאים בשער כאן של בן שמן, שפתאום, אמצע הלילה, אורות של ג'יפ מתקרבים, והם מסמנים לו לעצור, וככה מכוונים את זה, ופתאום אומרים להם, לא, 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 לראות. ומהג'יפ שעוצר, יורד פתאום, יגאל עלו בכבודו ובעצמו. זה משהו שהם בכלל לא העלו לדעת שיכול לקרות דבר כזה, שיגאל עלו, המצביא הגדול, שיגיד לו, המצביא הגדול במלחמת העצמאות, יורד מהג'יפ לידם, כשהם נמצאים עם מצור, והם פשוט בהרם. ולאט לאט מגיעים לכאן כוחות של חטיבת יפתח, ויש פה התרגשות מאוד גדולה, ופותחים כאן ארוחה גדולה ושמחה והתרגשות וחיבוקים. ועוד באותו לילה אומרים לחבר'ה של הפלוגה הדתית, איזה יופי, שאתם שמחים ואתם מתרגשים והכל טוב, זה אחלה, אבל עכשיו אנחנו צריכים אתכם. לכו תחליפו כוחות של יפתח שנמצאים בג'ימזו. לא רחוק מכאן, כפר ג'ימזו, נמצאים שם כוחות של יפתח, לכו להחליף אותם, לכו להחליף אותם במשימה. בסדר? באמת אנשי הפלוגה הדתית עוזבים את מטלטליהם עוד באותו התרגשות ושמחה ועם הכל, ומתחילים צעידה לילית לכיוון ג'ימזו, להחליף את החבר'ה של חטיבת יפתח. ואומרים להם דבר אחד, דבר אחד שאתם צריכים לדעת, הסיסמה היא אל על. בסדר? אתם פוגשים לילה, חושך, תשמעו קולות, תצעקו אל על אל על, אם יחזירו לכם בסיסמה אל על, תדעו שאתם הגעתם למקום הנכון. מה קרה להם? בג'ימזו, אנחנו נלך ואנחנו נספר עוד מעט. אנחנו ניסע עכשיו מכאן לא לג'ימזו, בסדר? אנחנו נדלג על התחנה הזאת לצערים, אנחנו ניסע לאנדרטה של הפלוגה הדתית, לאנדרטה של הפלוגה הדתית ביער בן שמן. אני רק אסביר איפה זה, ואנחנו גם ממליצה לכל מי שיגיע ברכב פרטי לנסוע ממש אחרי האוטובוס. אני גם אבדוק אם יש את הנקודה הזאת בלוויז, ואני אשלח את זה בקבוצה. בית הקברות. בית הקברות של בן שמן, בסדר? נכון, רק את יודעת שהנקודה הזאת קיימת, אז אם את יודעת שהיא קיימת, אז מצוין לכתוב בלוויז. בית הקברות של בן שמן, אני רק אסביר, בצומת ג'ימזו, מיד לוקחים ימינה, בסדר? לוקחים מיד ימינה, יכול להיות, אפשר בטעות לעקוף אותו, בסדר? נכנסים לצומת ג'ימזו, מיד לוקחים ימינה, מתקלים וחונים בחניה של בית הקברות של בן שמן, ממש צמוד אליו, יש את האנדרטה של הפלוגה הדתית. בזכות סוניה יש שם קבועה. ובזכות סוניה שקבועה, נכון? סוניה פרס קבועה בבית הקברות שם, ודוקטור זיגפריד למן, ועוד הרבה אנשים חשובים. אגב, אנשי חינוך, אם מדברים על חלקה גדולי האומה, אז בית העלמין של בן שמן זה גדולי האומה של אנשי החינוך. ברצינות, יש שם אנשים מדהימים שקבורים שם. אז בסדר? אז אנחנו נוסעים לאנדרטת הפלוגה הדתית ביער בן שמן, שם נספר מה קורה ללוחמים שלנו שהם מגיעים, לוחמי הפלוגה הדתית שהם נמצאים, מגיעים לג'ימזו. עד לכאן. התרגשות, חיבוקים ליד השער, סוף סוף יגאל אלון. זה כמו, כאילו, פגש אותם, פגשו איזה מלאך בדמות אדם שם בשער אחרי כל כך הרבה חודשים של שבי, של מצור, סליחה. ולכו, קחו את הרזות עצמכם ותלכו עוד באותו לילה לג'ימזו להחליף חטיבה של יפתח, הסיסמה אל על. והם יוצאים עוד באותו לילה, מסע רגלי, פחות או יותר בדרך שאנחנו הלכנו, נסענו עד לכאן, ועוד המשיכו לכפר ג'ימזו, איפה שהיום ג'ימזו, ממש שם. וכשהם מגיעים לשם, הם עוברים בין בתי הכפר שכבר היה ריק מתושבים בשלב הזה, והם אומרים אל על, אל על, אל על, בשקט, בדממה, ואף אחד לא עונה להם. ועוד פעם, אלעל, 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 צועקים אלעל, ואף אחד לא עונה להם, והם ככה בשוק, אומרים, אולי קרה משהו. הכל יכול להיות כאן, אנחנו באמצע מלחמה. וכשהם נכנסים פנימה לתוך השטח, ועוברים, מגיעים לתוך שטח מבנה בית הספר, הם רואים את כל החבר'ה של יפתח ישנים. מה זה ישנים? עייפים. אחד הדברים שככה חוזרים על עצמם במלחמת העצמאות, זו תחושת העייפות הכבדה. תיאר את זה יפה אלתרמן בשיר שאולי קצת ניבא את מה שהולך להיות. נזירים עד בלי קץ, עייפים ממרגוע. כן? מה זה להיות נזירים עד בלי קץ? מה? ראיתי? לא. בסדר? עייפים, איזה תחושה, איזה עייפות. אני אקח את זה רגע סיפור אחר, רק שתבינו את רמת העייפות שאנחנו מדברים עליה. דאדו, דוד אלעזר,
לימים רמטכ"ל, אבל אז מפקד מחלקה בפריצה לעיר העתיקה. הם חבר'ה, הוא כובש את הר ציון, הוא והחבר'ה שלו מהמחלקה כובשים את הר ציון ומתוכננים להישאר שם, להחזיק את הר ציון. ואז אמרו לו, אתה יודע מה הייתה אחת הניסיונות עכשיו לכבוש ולהיכנס לכיוון העיר העתיקה, ולרוב היהודי שנמצא עם הצור נכשלה. אולי אתם במקום שלכם, אמנם לא תכננו, אבל אולי אתם תיכנסו פנימה לתוך העיר העתיקה. ואומרים, איך החבר'ה שלי מצב כל כך עייף, אין סיכוי. אבל אומרים לו, אין ברירה, אם זה לא אתה, זה אין אף אחד אחר. ודדו אומר, עשיתי פעם ראשונה משהו שלא עושים בפלמ"ח וביקשתי מתנדבים. מי מסוגל להתנדב עכשיו במצב היפות הזה ללכת ולעשות עוד מבצע כיבוש לכיוון העיר העתיקה, הרוב היהודי? באמת אוסף מתנדבים, רובם מפקדים אגב, עומדים בכניסה לשער ציון, שולחים שני חבלנים לפוצץ את השער. ודד אומר להם, אחרי הפיצוץ כולם רצים פנימה, מסתערים. ופיצוץ, שני חבלנים, כל אחד 40 קילו חומר נפץ. פיצוץ, תבינו מה זה אומר, 40 קילו חומר נפץ, 80 קילו חומר נפץ כל אחד, כאילו ביחד. פיצוץ אדיר, רעש, ודדו צועק אחריי, ומתחיל לרוץ, וכל זה כתוב בספר שלו, אני לא ממציאה כלום. והוא אומר, אני מרגיש משהו מוזר, אני מסתובב מאחורה, ואני לא רואה אף אחד. אני לא רואה אף אחד. אני בשוק, הוא אומר, אני לא יודע מה קרה, אני מסתובב, אני רואה את כולם, ישנים. 80 קילו חומר נפץ, מתפוצץ לך, לידך, ואתה עדיין ממשיך לישון. תבינו איזה רמת עייפות אנשים נמצאו. אורי בנרי, עוד לוחם בתשח, שאל אותו פעם אחד המדריכים הוותיקים, תגיד לי, איזה חיילים הרצת בתשח? הוא אומר, אני, איך אני יכול להגיד, כולם, לא, אבל זאת אומרת, תגיד לי מי. הוא אומר, אתה יודע איזה חיילים הרצתי בתשח? שחזרנו אחרי קרב, חזרו אחרי קרב, בשעות הצהריים, בוקר צהריים, חזרו, הלכו לאכול לחדר אוכל לפני שהם הלכו לישון, כי הם הבינו שהם צריכים את האוכל הזה. איזה כוח צריך לוחם, תקשיבו טוב למה הוא אומר, ללכת לחדר אוכל, לאכול, כי הוא מבין שהגוף שלו צריך את האוכל הזה רגע לפני שהוא הולך לישון, כי כל מה שמעניין אותו עכשיו זה הולך לישון, אבל הוא מבין שהוא צריך את האוכל הזה קודם, אז הוא הולך לאכול ואז הולך לישון. זה החיילים שהרצתי בתשח. תבינו איזה רמת עייפות. תבינו את אותם לוחמים האלה שלפתח החבר'ה של הפלוגה הדתית מחליפים אותם בג'ינזו ומתכוננים לבאות. מי זה הבאות שצריך להתכונן עליהם? למה צריך להתכונן? לפלישה ירדנית. זוכרים, הירדנים, אנחנו נמצאים כבר בחודש יולי, ירדנים כבר נמצאים בארץ, ירדנים, יש כוחות ירדנים גדולים ברמאללה ובאזור מרחב ירושלים כמובן, והחבר'ה של הפלוגה הדתית נמצאים בג'ינזו, כי לא רחוק משם עובר הכביש, אבל הכביש הזה, מה שחשוב, זה הכביש המוביל ללוד ורמלה, ואליהו חן ציון, מפקד הפלוגה, מחלק אותם לפי עמדות שונות ברחבי הכפר, מסדר אותם, ועולה הבוקר, עולה הבוקר של ה-12 ביולי 1948. מה קורה ביום הזה? אנחנו מכירים, בספרי ההיסטוריה מספרים לנו שגדוד 89 של חטיבה 8, בפיקודו של משה דיין, הגדוד בפיקודו של משה דיין, חטיבה בפיקודו של יצחק שדה, בתוך 47 דקות, צ'יק צ'ק, כובש את העיר לוד. משה דיין, בסדר? מפקד גדוד 89, לוקח איזשהו רכב שנמצא שלל, רכב שיקרא לימים הנמר הנוראי, ואת החיילים שלו, ותוך 47 דקות חוצה את העיר לוד לשתיים, צ'יק צ'ק כובש אותה, לוד בימינו, בידינו. אחר כך הם רק הבינו שזה רק ההתחלה, ומתחיל כאן סיפור שלם מה קורה בלוד ורמלה, אנחנו לא ניכנס. אבל אחת השאלות הגדולות, לוד ורמלה נכבשות, ומה קורה לצבא הירדני? איפה הצבא הירדני נרדם בשמירה? מה קרה? איך פתאום הוא נשכח הצבא הירדני? לאן הוא הלך? סיפור שלא מספרים אותו להלן. Okay? שריוניות ירדניות מצאות מכיוון רמאללה לכיוון לוד. בדרך הן מגיעות לג'ימזו. ומי נמצא בג'ימזו? חבר'ה שלנו, של הפלוגה הדתית, עליהם אנחנו מדברים, ומתחיל להתפתח קרב מאוד מאוד קשה. עכשיו תבינו, החבר'ה שלנו, מה יש להם? נשקים קלים, טיפה מרגמות, רימונים. אין להם חום, אין להם נשק מול שריוניות, זה לא... אנחנו מתעסקים כאן בכלל באותם סדרי גודל, אבל הם עושים את כל מה שהם יכולים, והם מבינים שהם צריכים זה להיות או לחדול, והם מבינים שהם כאן עודפים את
ירדני מלהגיע ללוד, זה אומר, לוד זה אומר כבר שווה ערך תל אביב, וזה עוד אותו כבר ממש מרכז הארץ, ואנחנו לא יכולים לתת לדבר הזה לקרות. ומתרחש היה קרב מאוד מאוד קשה, שבעצם הירדנים מנסים לחצות את הכפר לשניים, ולחתוך ככה בין העמדות השונות, ולחצות אותו ודרכו ללכת לכיוון, להתקדם לכיוון לוד. ואליהו חנציון מזהה איזה גג אחד, נקודה אחת שהיא נקודה מאוד מאוד אסטרטגית וחשובה, ופונה שם לאחד הלוחמים, בחור בשם דוד לוין, ואומר לו, גש רגע למטה, תרד, אני אביא לך ארגז של רימונים. בסדר, נקודה הרבה, יהיה לכם ארגז של רימונים, תזרקו רימונים על כל מה שמתקרב. ודוד לוין יורד לאסוף את ארגז הרימונים, ובדרך חזרה, ממש רגע לפני שהוא עולה לגג וחזרה, הוא צועק, איי, נפצעתי. יורד בו צלף, פוצע אותו. אלתר וילנר, נכון? שהזכרנו אותו כבר. שומע אותו צועק, נפצעתי, יורד אליו. יורד אליו, מפנה אותו, לוקח את הארגז בחזרה לגג. בגג היו חוץ ממנו עוד שני לוחמים, אברהם באום ומרדכי יס. וכשהוא עולה לגג, הוא אומר, דממה קדמה את פניי. ופתאום אני רואה שבזמן הזה שלא הייתי, נפל פגז. אברהם נהרג במקום, מרדכי נפצע בראש, קשה עם פצעיו, אחיינית שלו, נכון? נמצאת איתנו כאן. נפצע קשה עם פעם, ובמשך כמה ימים יישב בבית החולים, חודש ושבוע ישכב בבית החולים, בלינסון אמרת, עד שבסוף גם הוא נפטר מפצעיו. אברהם באום ומרדכי יש שני לוחמים שנהרגים כאן בקרב הזה בג'ים זו. אני רק אגיד, אחרי כמה שעות של קרב הם מצליחים בעצם להשיג את ה... ולמנוע מהשבעה מתרדון את מסתובבת וחוזרת בחזרה לכיוון רמאללה. ואם תרצו, אם שאלנו איך הירדנים לא הגיעו ללוד ורמלה ומה קרה ומי יצר אותם ואיך ב-47 דקות משה דיין מצליח לכבוש את העיר לוד ללא בעיה, אז הנה, יש פה עוד איזו תשובה בשיאה. נחזור רגע למרדכי יס ואברהם באום, ששניהם נהרגו כאן, שונים, כי מרדכי יס הוא ניצול, נכון? הוא ניצול שואה. ניצול שואה, מתי עלה באיזה שנה? עולה ב-40 ו... עולה ב-45 עולה לארץ. עלה ב-45 לארץ. והיה חרדי, זאת אומרת, הוא היה חרדלי כזה, הוא עבד בנגרות, וזהו, היה חצי יום, חצי לומד, חצי עובד. והוא התנדב, ואף אחד לא ידע שהוא מתנדב, שהוא בכלל התנדב להגנה. ובמסגרת מחש שהוא היה במצור, וכשהוא נפצע, השר, הייתה לו אחות שהייתה בארץ יותר גדולה ממנו, והוא השר להודיע לה שהוא פצוע. הוא מראש הכין מכתבים שאם יקרה לו משהו, שישלחו לאבא שלו שנשאר ברומניה. ואבא שלו בעצם לא ידע שהוא נפל עד 51 שעולה לארץ, הייתה החלטה מן האחים. שגם איך הגיעו אחר כך שנשארו, לא לספר, כי הוא שקל את אשתו בשואה, והוא נשאר זה. ואנחנו נשארנו כבלב לשמור על המורשת שלו. אלה היו אנשים מאוד מיוחדים, אנשים שהיה להם גם תורה ועבודה, היה מאוד חשוב להם לכולם בקרובה. זאת אומרת, לאורך השנים אני שומעת כל פעם בהזכרות וזה, כל פעם על מישהו אחר. שלכן גם במצור ראינו את הסדר יום שלהם, שהיה שילוב של תורה, שילוב של דת, אנשים שהיו דבקים, אנשים דבקים, דבקים במטרות, באורח חיים, במה שיש להם. זה אנשים עם כוחות אחרים. ומי שאמרה שמתוך ה-12 שקיבלו את אותה גבורה היו 4 שורדי שואה, כי זה באמת היה אנשים שהיו דור, אנחנו רואים אותם עד היום, זה דור שהיה מאוד מיוחד ולקחו מטרות ודבקו והיה להם ערך חיים אחר. זה ראייה שלי הקטנה והצנועה. תודה
מרדכי הס, הס, מרדכי הס, ואברהם באום. אברהם, אם מרדכי הס היה, אמרנו, ניצול שואה, אברהם באום היה יליד הארץ. ומספרים החברים שמה שאינם משונים במסלול החיים שלהם, אבל דבר אחד שהיה משותף לשניהם ממש, זה שהם אהבו מאוד את לימוד התורה, והקפידו קלה כבחמורה, וזה משהו מאוד מאוד יפיין אותם. וזה מדהים, כי אנחנו, זה תיאורים שאנחנו מדברים על מלחמת העצמאות והלוחמים באופן כללי, ולא תמיד אנחנו מחברים אתם בהכרח עם דמות הלוחם. אבל זה משהו שכאן, כמו שהזכרת קודם, הפלוגה הדתית, זה היה משהו שהיה מאוד מאוד מוכח, גם ביום-יום, גם בצביון היום-יומי, אבל גם באמת באופיים של האנשים, אברהם באום ומרדכי הס, שנהרגו כאן בכפר הג'ים הזו. הפלוגה הדתית אחר כך, אחרי סיומו של מבצע דני, היא יורדת גם לדרום, לנגב, וגם שם ממשיכה להילחם. ולאחר כך מסתיימת מלחמת העצמאות, וחושבים ביחד איפה ננציח, איפה ננציח את הסיפור של הפלוגה הדתית. וחושבים על היער הזה, על יער בן שמן, לא עכשיו שהוא ככה מלא עצים ולא רואים כלום, אבל חושבים על המקום הזה שבו רגע נוריד את העצים ונראה גם את הכביש, הכביש מתל אביב לירושלים, המעבר הזה בין ההר לבין השפלה, החיבור הזה לכפר הנוער, למקום הזה שבו הפלוגה ישבה הרבה מאוד זמן, וחושבים שזה המקום המתאים בעצם להנציח את זכרם של אנשי הפלוגה הדתית. ומי אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן בעצם רשימה ארוכה וכואבת של אותם לוחמי הפלוגה הדתית. נזכיר אולי, זוכרים שדיברנו שרוב הפלוגה מגיעה לבן שמן, אבל רגע לפני שמגיעים לבן שמן, התפצות ממנה שתי מחלקות. מחלקה אחת הולכת, עולה לירושלים, מחלקה ירושלמית, ומחלקה נוספת מוטסת לגוש הציון. המחלקה המוטסת בראשה אליהו, סליחה, יהודה אריה, בשמו המלא, חן ציון, אחיו של אליהו חן ציון. שאומר אליהו, אני שולח אותו למקום הפחות מסוכן, לגוש הציון, זה נחשב פחות המקום מסוכן. אם יש משהו שאליהו חן ציון ממש התייסר ממנו כל חייו, זה שהוא שלח בעצמו את אחיו לנקודה, למקום הזה שבו באמת, באמת רוב חברי המחלקה מוטסת מוצאים את מותם בקרבות הקשים בכפר הציון. אנחנו נראות את הרשימה הארוכה הזאת של גוש הציון. עוד רשימה ארוכה של ירושלים, כמו שמתו בירושלים, לא כולם מתו בירושלים, זה צריך לתקן כאן, חלקם או חמישה מתוכם לפחות נהרגו במשלט שנקרא משלט שבע. עולה חמישה, חמישה מתוכם נהרגו במשלט שבע, בסדר? ממש אזור מחלף שורש, קצת יותר מערבית למחלף שורש. וכמו שאתם יכולים, יש כאן גבעה 69, כבר קרבות בדרום, אבוקסטר, בן שמן, ג'ימזון ומערכת סיני, עוד מישהו שנופל במבצע קדש מאוחר יותר. בנקודה הזאת כאן אני רוצה רגע איזה באמירה אישית. אליהו חן ציון, מפקד הפלוגה הדתית, יושב בן שמן. אנחנו מדברים על תפקד בנובמבר, אבל בוא ניגע לתאריך אחר שהוא מאוד מאוד חשוב ומהותי במלחמה, וזה ה' באייר. ה' באייר, תשח, יום שישי, בן גוריון בתל אביב בשעה 4 אחר הצהריים מכריז על הקמת מדינה יהודית. ד' באייר, יום לפני כן, הקרבות הקשים בגוש עציון, נפילתו של הגוש, הקרב הקשה בכפר עציון, זה קורה בד' יום חמישי. ה' באייר, יום שישי, בן גוריון מכריז על מדינה. ובו, בשבת, 15 במאי, הבריטים יוצאים בצבאות ערב נכנסים לארץ. בשלב הזה כמובן אליהו חן ציון עם הלוחמים שלו נמצאים בבן שמן. ארוסתו, לימים אשתו, מלטיה, נמצאת בתל אביב, במפקדה בתל אביב, והם מקיימים ביניהם קשר מכתבים, והביאה לתחייה מכתבים שהם כותבים אחד לשני. והם באותו לילה, במוצאי שבת, וויאר, אנחנו כבר, כאילו אור לזיין יאר, ב-15 במאי, בסדר? הם, כל אחד יושב במקומו, מלטיה יושבת בתל אביב, כותבת לאליהו מכתב, אליהו יושב בבן שמן, כותב לה מכתב, זה לא מכתבי תשובה אחד לשני, מכתבים שנכתבים באותו זמן, במקביל.
ואני רוצה להקריא לכם קצת מהמכתבים האלה. מה? אמרתי וואטסאפ. וואטסאפ, כן. אז הדור עבד מאוד טוב. מה היה? אני רוצה להקריא לכם קצת מהמכתבים, כי אני חושבת שאם יש משהו ברוח הזאת, שאנחנו יכולים לקחת מהערבוב הזה, באמת המכתבים האלה, שכמו שככה, שטחי האוויר לי אומרת, זה מרגיש כאילו הם ידעו שיום אחד תבוא קבוצה, תקרא את המכתבים האלה, הם מכתבים שנכתבו עם כזאת הודעה היסטורית, כאילו הם ידעו שמישהו יבוא יום אחד ומישהו יקרא אותם, ידבר אליהם, ילמד מהם היסטוריה ומהות. אז ברשותכם ככה, בסדר? ככה תמונות מהזמן הזה, איך הם היו נראים אז, בסדר? כמו הבן שתחילה. כן. אני מתחילה מהמכתב שכותב אליהו. אליהו חן ציון כותב למלטיה, הוא נמצא בבן שמן, במצור, אור לבב ביער תשח, מוצאי שבת קודש, יום ראשון למדינה העברית. מדגיש אני למדינה העברית כי אני מחוץ למדינה ניתנת לנו על ידי אוהבינו במרכאות. למה? כי הוא בבן שמן, וזוכים על פי כ"ט בנובמבר, אנחנו לא. מלטיה ידידה והיקרה, שלום רב. היד רועדת והלב חרד בעת כותבי מכתב זה. השלום לאנשינו בגוש עציון? שמעתי ידיעות מחרידות על הנעשה שם, מי להרג ומי לשבי, ודאגה רבה אדאג לשלום בחורה ששלחתי, ובתוכם אחי אריה. אני קצת מדלגת. איני יודע מה נעשה בביתי, ופוחד אני לשאול שמה, שמה בשורה איומה יש בפיהם. ומה נשמע בבתי יתר הורי הבחורים? איך קיבל היישוב את בשורת איוב זו? אני מקווה כאן שנחזיק מעמד. רוח הבחורים איתנה, יש סיפויים שנוכל להם. הלוחם על קיומו צריך לדעת גם לספוג מכות. אם כי המכה מחיבה, אסור לנו לכרוע תחתנו. כותב, אני ככה מביאה ציטוטים מרכזיים אותו מכתב שהוא כותב, הוא כותב למלטיה. הוא יודע והוא לא רוצה להאמין. הוא שומע, אבל עד שאתה לא שומע ממש מפורש, אתה לא מאמין ואתה לא רוצה לקבל את הבשורה. וכותבת לו מלטיה באותו זמן ככה. גם מוצאי שבת קודש, ליל ה-16 במאי 1948. אליהו יקירי, דברים אלה נכתבים אליך לאור נר דל, מאחורי מסך אפל, ובתום שבוע עגום, מלא מרירות וצער. שבוע קשה היה זה. בראשיתו המערכה הקשה לפתיחת הדרך לירושלים, שעדיין לא נגמרה. ובסופו הקרבות הקשים והחזריים בכפר הציון ובגוש, בכפר דרום ובגוש הציון. למודי סבל אנו, כבר הסכנו לשמוע על מספרים לא קטנים של נופלים. על המדי בהרים, יחיעם, בתי הזיקוק, בן יהודה ועוד. החיבו לנו לא מעט וציירו הרבה. אולם למען זאת לא זכינו במרכאות, עוד ולוואי ולא נזכה עוד. הפעם נתגשה השאה. אך היום עם בו הידיעה מזעזעת ביותר, מאנשי כפר הציון לא נשאר אחד, לא נסעתי עוד את, צער, את הצער ונהרי נחלי דמע הציפו את עיניי. בכיתי כאשר לא בכיתי עוד מעודי. בסדר, אם היה לו איזשהו ספק, אז הנה היא אומרת לו בוודאות. היא ממשיכה ואני מדלגת ותראו מה היא עושה, דבר מדהים. והתוגה מהולה בשמץ נחמה. הוכרז על שלטון עברי ריבוני, ודגלי הלאום שוב נישאים על כל בית ברחוב, על מכונית וכל כלי רכב. וארצות הברית הכירו בה במדינונת הצעירה וקידמו בברכה. בפיות פעורים עומדים אנו לעומת כל המתהווה סביבנו מבלי להבין את אשר יקרה. ובכל זאת נוצרת כאן היסטוריה. מתהווים כאן דברים שהם למעלה מהשגתי. גם ההישגים האחרונים שהיישוב נתשדשו במחשבתי, אבל מדי פעם אזכור. יפו וצפת ובית שען ואקו. דברים מופלאים, הישגים ענקיים. לו יעמוד בנו הכוח לשאת את השמחה והעצב גם יחד. ולהתגבר, להתגבר על הכל. מדהים. אין מה להגיד. אין לי מה להוסיף אחרי מכתבים שאומרים הכל. באיזו תודעה היסטורית כותבים אנשים אז, אחד השני, מכתב אוהבים, לא מכתב קול קורא לאנשים, אלא זה איזה אמונה פנימית. אתה חי כדי לכתוב את זה ליקיר שלך, או ליקירה שלך. באיזה הבנה. ממש, ממש. לו יעמוד בנו הכוח לעשות את השמחה והעצב גם יחד ולהתגבר, להתגבר על הכל. מה אני אגיד? אני חושבת שככה 75 שנה, מי כ"ט בנובמבר, אותה
מכנים אותו לילה מלא עליצות וללא שינה. היהודים הולכים ורוקדים ברחובות בהתרגשות שבאום מכריזים על הקמת מדינה. ויום למחרת ב-30 בנובמבר מיד פורצת המלחמה, והם יש כאלה שהתענו שאנחנו עדיין נמצאים בזה סוג של מלחמה שלא, אולי סוג של המשך, והנה אנחנו צריכים לשאת ביחד את העצב והכאב ואת השמחה, כולם ביחד מחוברים, ולהבין שזה הסיפור שלנו כאן בארץ, לשאת ביחד את שני הדברים האלה, להבין שאנחנו חלק מתוך איזשהו מהלך גדול, כן? אנחנו נמצאים כאן באיזשהו מהלך גדול שאנחנו עוד לא לגמרי מבינים אותו עדיין, גם אחרי 75 שנה, אנחנו לא לגמרי מבינים את המהלך הגדול הזה, אבל לעשות את שני הדברים האלה ביחד, אם אני חושבת שיש איזה רוח שאני יכולה לקחת מכאן, את החיבור הזה של שני הדברים, תרצו תורה ועבודה ולחימה ושמחה ועצב ביחד, אבל הרבה הרבה אמונה שיש כאן איזה משהו אחד גדול שאנחנו הולכים איתו. אני חושבת שזה אולי יותר מכל משהו שאני לוקחת מסיפורם של אותם אנשים מופלאים שבעקבות ככה, במקרה, שוב אני אומרת גם על עצמי, התגלגלתי להכיר ולספר את הסיפור שלהם. עוד תוספות, חברים, משפחה, אתה רוצה לספר על סבא? כן? שתי מילים. כן, תספרו. מאז שהייתי ילד בנערותי, הייתי מגיע לכאן לאנדרטה הזאת מדי שנה. אני חושב, יש לי זיכרונות ממש ככה מטושטשים, שזה גם סבא. סבא שלי זאב רוזנבלט, היה מלוחמי הפלוגה הדתית. ובאמת, אבל, והיו פה כל מיני הרצאות תוך כדי, זאת אומרת, זה באו ועשו הזכרה כל שנה, אבל גם היו מזמינים. אני זוכר שנה אחת שהרב דרוקמן הגיע כדי לתת כבוד מחלקת בניש הראשונה שאי פעם וכולי, מאוד מאוד מיוחד, אבל באמת סיפור כמו שסיפרת היום ככה בצורה כזאת, עוד לא, לי לא יצא לסגור, ומלווה אותי באמת גם בתחושה שסבא שלי מדרום פולין, זדונסקה וולה, זה ממש ליד לודג', ובעצם בגלל שזה דרום פולין, אז ממש ב-39 מיד כבר כיבוש גרמני, והוא היה באושוויץ תקופה מאוד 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 ארוכה. לימים ניסינו לברר איך בכלל הוא שרד כל כך הרבה שנים באושוויץ, ומגיע לכאן ב-45, אז זאת אומרת שבר כלי אחרי כל כך הרבה שנים של מחנה השמדה. ואני מסתכל, מצאתי פה בספר שהוציא אלתר וילנר את התעודת גיוס שלו, שהוא מתגייס, הולך בתל אביב להתגייס. הוא סך הכל שנתיים בארץ באותה תקופה, קיבל חינוך חסידי של חסידות גור, לא דיברו איתו אני מניח על כל הדברים האלה, אבל זה כנראה איזשהו משהו, תחושה אישית, וזהו, הוא היה חלק מהפלוגה הדתית. והלילה זה יום הזיכרון שלו, ההזכרה שלו, זה יצא ככה. עוד מישהו רוצה לספר? תודה רבה. אנחנו נעלה לאוטובוס. תכווני אותנו נכון, כי הגענו לאמצע היער, הרגשתי כמו טיפה אדומה. לפי הווייז. לבית קורות הוא לא הביא אתכם לכאן? לא. ברקה? כן. יעלה לאוטובוס. לא, תגיד. איך קורה לתקוע? אני אשמח לסעד לחלוטין. ההיסטוריה, לא מההיסטוריה, ולא ממה שכתוב בספרים, אלא ללמוד את מה שכתוב בעיתונים. או לא רק ללמוד את מה שכתוב בעיתונים, אלא ללמוד את מה שכתבו עליו אנשים, משוררים, יוצרים, במיוחד כאלה עם תודעה היסטורית. יש אנשים עם תודעה היסטורית שכותבים את ההיסטוריה לא ככותבים ולא כהיסטוריונים, אלא כשירים.
ואחד מהם הוא נתן אלתרמן. אנחנו מכירים אותו. אמנם לא זכה אולי בכותרת המשורר הלאומי, אבל אולי באמת כותרת זאת כך נכונה לו. מישהו באמת כותב את ההיסטוריה, מדבר על ההיסטוריה כל כך הרבה בתוך הכתבים שלו, מאירועים שקורים, ואז באמת אפשר ללמוד המון דרך השירים. זוכרים את כ"ט בנובמבר, אותו מוצר שבת מרגש. וכולם מחכים לאלתרמן, לשיר שאלתרמן יכתוב. מה אלתרמן יכתוב על הרגע הגדול הזה? ואתם יודעים, אלתרמן לא היה מפרסם סתם שירה בספרים, אלא אחר כך להתנגד לספר, אבל הוא היה כתב בטור השביעי. זה היה יוצא קודם שישי, בעיתון, הטור השביעי. וכולם מחכים בסוף שבוע לראות מה אלתרמן יכתוב על מגש של כסף. הוא כותב שיר, בסדר. מחכים עוד שבוע, אולי יכתוב עכשיו משהו אחר, ומרגישים שזה לא זה, וגם אלתרמן כותב והוא מרגיש שזה לא זה. ואז, שבועיים לאחר מכן, 13 בדצמבר, חיים ויצמן עושה נאום אל מול יהודים בארצות הברית. הוא אומר להם ככה: אין מדינה ניתנת לעם על מגש של כסף, ואין תוכנית החלוקה אלא סיכוי. אין מדינה ניתנת לעם על מגש של כסף, ואין תוכנית החלוקה אלא סיכוי. מה רוצה חיים ויצמן? הוא הולך ליהודים, הוא אומר, אני רוצה כסף. תתרמו לי כסף למלחמת העצמאות, אנחנו הולכים לקנות נשק, ואנחנו הולכים לקנות אספקה, ואנחנו הולכים לקנות ציוד. אנחנו צריכים כסף בשביל זה. והוא אומר להם, תראו, זה שבאום החליטו על תוכנית החלוקה, הכל טוב ויפה, אבל זה רק סיכוי. אף אחד לא מבטיח לנו שבסוף הדבר הזה באמת יקרה משהו. והמשפט הזה, אין מדינה ניתנת לעם על מגש של כסף, ואין תוכנית החלוקה על הסיכוי, יושב ככה לאלתרמן ככה בראש, תופס אותו, ובאותו יום, או באותו שבוע, הוא כותב את השיר שיהפוך להיות השיר של מלחמות ישראל, בטח ובטח מלחמת העצמאות. ומה הדבר המדהים בו? שיר למגש הכסף, שכותב אלתרמן, הוא שיר שמקדים את זמנו. הוא כותב אותו ב-19 בדצמבר, מתפרסם. 19 בדצמבר, תחילת המלחמה. כמה אנחנו בתוך המלחמה? שבועיים. הרי השבועיים פרצה ב-30 בנובמבר. כמה אנחנו? כמה? 20 יום מתוך המלחמה. אבל השיר הזה כל כך מנבא ממש אחד לאחד את מה יקרה עד סופה של המלחמה. צריך להסתכל על זה בתור כמו איזשהו נביא אפילו, שממש מנבא מה הולך להיות. מה אומר אלתרמן בשיר? והארץ תשקוט, אין שמיים עוד דמת, תעמעם לאיטה על גבולות השנים, ואומה תעמוד קרועת לבך נושמת, לקבל את הנס האחד אין שני. אם יש משהו שהוא נס האחד אין שני, זה כ"ט בנובמבר, זה הקמת המדינה, זה נקודת התיישבות, לקבל את הנס האחד אין שני. היא לטקס תיקון, אופה, היא תקום למול סהר. מי זה מול סהר? מה זה מול סהר? סהר ארצות האסלאם, או סהר מול הרגע הזה של הלילה. לטקס תיקון היא תקום למול סהר. רגע, פתאום אני שוכח, אני זוכר את זה בלפה, אבל רגע, פתאום אני שוכח ממני רק שאני לא אגיד שטויות. זה היה כאן, שהיה בטוח, לטקס תיקון תקום למול סהר, ועמדה טרם יום, אותה חג ואימה, זוכרים את תחושת החגיגיות הזאת שדיברנו עליה, אבל מצד אחד הפחד הזה, מה שאומר בן גוריון, באותם רגעים הרגשתי גיל ורעדה, גילתי, שמחתי על אומות העולם שהולכות להקים מדינה, אבל רעדה, כי מבינה שהולכת לפרוץ מלחמה. אז מנגד יוצא נערה ונער, ואת אט יצגו אל מול האומה. והנה כבר מנחיל לנו אלתרמן משהו חדש, ודבר שיהיה כל כך נכון למלחמת העצמאות. נערה ונער. הם לא בוגרים, הם לא לוחמים, הם לא מפקדים בכירים, הם נערה ונער. כן, גם בנות, במלחמת העצמאות. לא דיברנו על בן שמן, אבל גם בן שמן הייתה היחידה של בנות, בפלוגה הדתית הייתה יחידה של בנות,
שנחמו, כן? גם הם היו שם בתוך זה. ונערה ונער, נערים, כשאנחנו הולכים ומסתובבים בבית הקברות בקריית ענבים, בית הקברות הייחודי כל כך של חללי חטיבת הראל, אנחנו רואים שם את הגילאים 15 ו-16 ו-17. ילדים בני 15, מה זה 15? תתת, הולכים ונלחמים במלחמת העצמאות. מה זה אומר שאתה נלחם במלחמת העצמאות? זה אומר שאתה הולך לבקום, מיני בקום, מי שמע מה יש שם, ואתה הולך ללשכת גיוס, ואתה אומר להם, שלום, אני רוצה להתגייס למלחמה, ואומר לך, בן כמה אתה? אני, מה פתאום, אני בן 18. יש שם סיפור אחד, הלוחם אחד, שאומר לאחותו, לאחותו הגדולה, כשהיא באה לבקר אותו, תגידי לכולם שאת אחותי הקטנה, שלא יחשבו שאני יותר קטן למכתב די עליהם, תגידי שאת אחותי הקטנה, למרות שהיא אחותו הגדולה, שלא יחשבו שהוא קטן. ולוחם אחר, בן 15, כשאימא שלו שומעת שהוא הלך והוא התגייס, היא רצה מהר ללשכת הגיוס, היא אומרת, סליחה, יש לכם טעות, אתם גייסתם ילד בן 15, אתם לא יכולים לגייס אותו. ואומרים לה בלשכת הגיוס, מצטערים גברתי, הבן שלך בחר להתגייס, אנחנו לא יכולים לעשות עם זה שום דבר. אין מה לעשות, הוא בחר להתגייס, אנחנו לא יכולים להחליט עליו. ילד בן 15, מוצא את מותו וקבור בקריית ענבים, נערה ונער. לובשי חול וחגור וכבדי נעליים, חול וחגור, חלקם אנחנו חושבים על חיילים מאומנים שהולכים ללשכת גיוס ומקבלים מדים, הנה בבקשה קחו המדים, זה הנשק שלכם, בבקשה, לא חולה מלחמאס, אין דבר כזה מלחמת העצמאות. חלקם לובשי חול, כלומר בגדים רגילים, חלקם עם מדים, חלקם עם נשק, חלקם בלי נשק. בחלק הראשון של המלחמה אנחנו יודעים להגיד שהרבה מאוד לוחמים יצאו ללחימה בלי נשק. יש קרבות שאנחנו יודעים בוודאות שעל כל שלושה לוחמים לאחד היה נשק. מה אתה עושה אם אתה הולך כלוחם ואין לך נשק? איך אתה נלחם? אומרים לך בראש, בראש אומרים לך, תלך, תלך ללחימה, כשמישהו ייפגע, יארג, אגב, או מהצד שלנו, או מהאוהב, תקח את הנשק שלו ותלחם איתו, כי זה מה שיש. שניים מכל שלושה, בסדר? הולכים ללחימה בלי נשק, בשלב ההתחלתי. הלמד ה', זוכרים את הלמד ה'? שם היה הקטע של הכתובים. נכון, נכון. 38, 40 לוחמים יוצאים, נושאים בלילה. עושים מסדר, ומגלים שלשניים אין נשק. אומר להם, דני מס, שלום ולהתראות, אתם לא מצטרפים אלינו. אומרים לו, סליחה, למה הם כל כך מופתעים? מה זאת אומרת, מה, מישהו הולך? כן, באותה תקופה, ינואר, הולכים ללחימה, גם בלי נשק, זה הדבר שמקובל. אתה בונה על זה שמישהו ייפצע ירד, חלילה. מה לעשות? זה היה מלחמה, ואתה לוקח את הנשק שלו. ודני מס מתעקש המתעקשות שלו, שהייתה חרידה. אתם לא תצטרפו, כי אין לכם נשק, אבל זה לא היה דבר מובן מאליו. אחר כך אנחנו נמצאות שלושה חוזרים בחזרה, בגלל שאחד מהם נפצע, והגענו ל-35 לוחמים. אוקיי? בנתיב יעלו עם הלוך והחרש, לא החליפו בגדם, לא מחות במים, את עקבות, יום הפרך וליל קו האש. כן? התחושה הזאת שקרב רודף קרב רודף קרב רודף קרב, זה משהו שהוא כל כך חוזר בכתבים האלה של המלחמה. באמת, מקרב יוצאים לעוד קרב, לעוד קרב, לעוד קרב, חושב שיש כאן איזשהו מעגל כזה שלא נגמר. עייפים עד בלי כיף, נזירים עם הרגוע, נוטפים תללי נעורים עבריים. דיברנו קודם על היפות הכבדה הזאת של יום רודף יום רודף יום. דום השניים נקשו. אתם רוצים לסדר? אין בעיה, אין בעיה בשמחה. נוטפים תללי נעורים עבריים, דום השניים נקשו. ועבדו לגנוע ואות אם חיים הם או אם אירועים. התחושה הזאת שאתה לא יודע, אתה חי, אתה לא חי, אתה מין רצף כזה מאוד מאוד גדול. ותשאל הממה, שטוף הדמע וכסם, ואמרה, מי אתם? והשניים שוקטים יענו לה, אנחנו מגש הכסף שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. עוד דבר, מה זה מדינת היהודים? למה הוא לא כתב מדינת ישראל על תרמן בשיר? עוד אף אחד לא יודע שקוראים למדינה מדינת ישראל. רק יום לפני הכרזת העצמאות, בן גוריון מחליט שבתוך כל האופציות יקראו למדינה מדינת ישראל, לא מדינת היהודים, לא מדינת יהודה, לא מדינת ישראל. אוקיי? כך יאמרו, ונפלו לרדת.
רגליו תפי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל. התחושה הזאת שהשיר הזה כל כך מדבר את מה שהולך להיות עוד לפני שהוא כבר קרה, איך הסתיימה המלחמה, תחושת הטובה, תחושת ההצלה ברגע האחרון, רגע לפני, כן? ממש ברגע האחרון תחושה של הצלה ככה מאוד מגולה. השיר הזה מבטא את זה אלתרמן בצורה נחה מאוד מאוד מרגשת ויפה. אני ברשותכם, מי שרוצה, נלך רגע למשוריין, נדבר עליו קצת מה זה משוריין, מה הם עושים כאן, איך הם נראים, ונחזור לכך ותתנו גם קצת להתארגן כאן. כן, התרגשות, שמחה, ריקודים ברחובות, כמו שהזכרנו בוודאי. יום למחרת, שני אוטובוסים. אחד יוצא מכיוון נתניה, והשני מכיוון חדרה, בדרך לירושלים. נוסעים כאן על הכביש הזה. מה יש כאן? אין כאן מושב נחלים כמובן, אין כאן פתח תקווה כל כך גדולה, יש פתח תקווה יותר קטנה. יש כאן כפר, ערבי, בשם סירקין. וכאן יש פרדס, ובתוך הפרדס יוצאים שלושה ערביים. פוגעים כאן באוטובוסים שעוברים. שוב, אנחנו מדברים באוטובוסים, נדמיין את זה, לא נדמיין את האוטובוס 60 שנסענו בו היום. זה האוטובוס, כזה דבר אוטובוס. פוגעים בהם כאן, ובאמת מתקיפים אותם ממערב, באוטובוס אחד נהרגים. שלושה, זה מה שאני יודעת, כן. זה הסיפור, אבל נשק. אין מה לומר. אוטובוס נהרגים, באוטובוס אחד נהרגים חמישה. חמישה נוסעים, ובאוטובוס אחר עוד שניים. וביריות האלה בעצם נפתחת מלחמת העצמאות. כאן, במקום הזה, ככה מתחילה המלחמה. ואולי יותר מסמל שהמלחמה נלחמת, מתחילה דווקא בירי בדרכים, כן? בדרך. כי כל החצי שנה הראשונה אנחנו נראה שהיא תתמקד בעיקר בירי בדרכים. בירי על הדרך, בדרך ליישובים מבודדים, בדרך לירושלים, בסדר? זה דבר שיפגוש אותנו לאורך כל המלחמה, לאורך כל חצי שנה הראשונה של הלחימה. והדבר הנוסף, שאולי יותר מסמל, זה שהאוטובוסים האלה היו כאן בדרך לירושלים. הם לא היו סתם אוטובוסים שהיו כאן. הם נסעו, אולם זה קרה כאן, מה? הם הלכו עם זה, קו, קו אגד, בדרך לירושלים. באמת אנחנו יודעים כמה ירושלים הייתה נקודה כל כך חשובה במלחמה. כי כמה יהודים נמצאים בארץ באותה תקופה? 600,000. 600,000 יהודים נמצאים בארץ באותה תקופה. אגב, ערבים נמצאים פי שניים, וקצת יותר מפי שניים. כמה מתוכם גרים בירושלים באותה תקופה? 100,000. 100,000. אחד מכל שישה יהודים באותה תקופה גר בירושלים. שישית מאוכלוסיית הארץ יהודית גרה בירושלים. עכשיו תבינו מה המשמעות של זה. מעבר לזה שירושלים היא עיר קדושה, ועיר בירה, ועיר חשובה, ועיר... באמת, כל הדברים שאפשר להגיד, היא כל הזמן נקודה במלחמת העצמאות שגרים בה שישית מאוכלוסיית הארץ. 100,000 יהודים. כמה חשוב לי לשמור עליה, כמה חשוב לי להגן עליה, כמה חשוב לי לדאוג ליהודים שם. עכשיו בואו נלך רגע בתוכנית החלוקה.
בתוכנית החלוקה ירושלים צריכה להיות עיר בינלאומית. אז מה אנחנו עושים עם כל המידע הזה? איך משקללים את כל המידע הזה ביחד? ירושלים שהיא אמורה להיות עיר בינלאומית על פי החלטת החלוקה, אגב, כאשר כל הדרכים המובילות לירושלים שהיא עיר בינלאומית הם בתוך שטח המדינה הערבית. כלומר, אם נסתכל על פי החלטת החלוקה, המפה, אין חיבור, אין רצף בין המדינה היהודית לירושלים הבינלאומית. כן? איך יהודים אמור להגיע לירושלים, אם אנחנו הולכים על פי תוכנית החלוקה? שאלה. על פי התוכנית, אגב, המפה היא רק נספח לתוכנית, אבל התוכנית עצמה אומרת שיהיה, יארגנו מעבר בטוח לתוך שטח המדינה הערבית ליהודים שהגיעו לעיר הבינלאומית בירושלים. טוב, קודם להגיד איך מקיימים הסכמים וכמה צריך להקשיב להסכמים, אבל ככה הדבר הזה מתוכנן. ומתוך ההבנה הזאת בעצם מתחילים את המלחמה. הבנה שאתה צריך להילחם מצד אחד, אתה צריך להילחם מצד אחד על מקום שהוא לא שלך על פי תוכנית החלוקה, אבל מצד שני אתה חייב לשמור על 100,000 היהודים שנמצאים בירושלים, והמאבק מתמקד בדרכים. ובשלב הזה, כשהבריטים נמצאים בארץ בחצי שנה הראשונה, בין ה-30 בנובמבר עד ל-15 במאי, שהבריטים ילכו, כשהבריטים נמצאים בארץ, איך באמת נלחמים? נלחמים בתוך פחד, כשיודעים שהבריטים נמצאים כאן ואין ברירה, אז מה עושים? כל רכב שמגיע משריינים אותו, וכל רכב, ולא נוסעים סתם ככה, נוסעים ברכבים משוריינים שצריכים להגיע. וערבים רואים שנוסעים ברכבים משוריינים, מה הם עושים? הם מנסים לעשות מה שהם יכולים. בוא נעשה מחסומי אבנים על הדרך. מה יקרה אם יש מחסומי אבנים על הדרך? אנשים יצחו לצאת מתוך המשוריין, לרדת למטה, לפרק את מחסומי האבנים, והנה, ירדו מחוץ למשוריין, לפרקו את מחסומי האבנים, ככה נוכל לפגוע בהם. הנה, כבר לא משוריינים. זה מה שעושים. ובשלב הזה מבינה את זה הגנה, ומה היא אומרת? אוקיי. בואו נעשה שכלול, לא רק רכב משוריין. רכב אחד שפורץ מחסומים. מצוין, בראש כל שיירה נעמיד פורץ מחסומים. בראש כל שיירה יהיה פורץ מחסומים. מה זה אומר? זה יהיה רכב ראשון שיהיה לו קוף כזה גדולה כמו של טרקטור מקדימה, והוא יגיע למחסומי אבנים ויזיז אותם. זאת אומרת, לא יצטרכו לצאת פיזית מתוך הרכב כדי לזיז את מחסומי אבנים, ממש יהיה כמו משולש כזה, קו של טרקטור, יזיז את מחסומי אבנים ויהיה אפשר לעבור חופשי. ממש מלחמת מוחות. אז יש פורץ מחסומים בראש כל שיירה. מה עכשיו יעשו הערבים? מה הם יעשו עכשיו כדי לפגוע ביהודים? אוקיי, אז אומרים אולי בתוך מחסומי אבנים נשים חומר נפץ. בדיוק. בתוך מחסומי אבנים נשים חומר נפץ. מה קורה עכשיו? פורץ המחסומים נוסע מקדימה, מזיז את האבנים, ופתאום בום גדול. חומר נפץ מתפוצץ, בלגן. פורץ המחסומים נפגע, לא יכול לזוז, יש שם פצועים, יש שם הרוגים. מה קורה לכל השיירה? לדמיין, לא בבקשה, לא לדמיין כביש רחב כזה, כן? ארבעה נתיבים, פתוח, אין בעיה, נוסעים רגיל. לדמיין, כביש צר עולה ומתפתל בדרך לירושלים. הכל חסום, הכל חסום. אנחנו מדברים על שיירה של יכולה לנוע בין 50 רכבים ל-300 רכבים, והרכב הראשון תקוע, מה קורה עכשיו לכל השיירה? אז האחרונים ממש בסופו יכולים איכשהו להסתובב ולחזור. אבל מה קורה לאמצע השיירה? השיירה תקועה, היא לא יכולה לעבור. היא לא יכולה לעבור. אז מה עושים עכשיו? עכשיו מתחילים בעצם, מתחיל הקרב. מתחיל הקרב עכשיו באמצע, כי כולם עומדים. והשיירות עומדות. אני זוכרת את הסיטואציה, אנחנו נוסעים בבאבל וואד, מקום שהוא צר, צר ודרך צרה ומתפתלת, שני הרים משני הכיוונים, מה שהיום רכס שיירות ורכס משלטים שולטים משני צידי הדרך. ערבים נמצאים למעלה, יהודים נמצאים למטה בכביש, תקועים, לא יכולים להמשיך. ומה עכשיו? עכשיו צריך להילחם. והלוחמים שלנו, אם אנחנו רוצים עוד להוסיף קושי לכל הקשיים האלה, רק נגיד שבחן שער הגיא, היום ממש מול תחנת הדלק שער הגיא, קצת אחרי המחלף, יש שם חן. חן טורקי עוד ישן, אבל באותה תקופה יש שם חיל משמר בריטים. ומה בריטים עושים שם? אבל הם עושים משהו חשוב עם הכלום הזה. הם עוברים והם מסתכלים לראות שאין נשקים.
כי הרי עדיין הבריטים בארץ, אסור בכלל להסתובב עם נשק. לא משנה שכל הארץ פה מלחמה, אבל אסור בכלל להסתובב עם נשק. אז השיירה הזאת, רגע לפני שהיא עוברת בשער הגיא, כל הנשקים שנמצאים מוחבאים, איפה מוחבאים? בצידי הדרך, ביש קירות כחולים לרכבים, בבגדים של אנשים. יש שם סיפור על גולדה שהחביאה רימון, היה שם אמונה שחיילים בריטים, ג'נטלמנים, והם לא יתנו הם לא עושים חיפוש אצל נשים. וגולדה, שהיא עולה לירושלים באחד הפעמים, מחביאה רימון בבגדים שלה, ומגיע חייל בריטי ומסעס לחיפוש, ובלי להתבלבל טנדוס דירה מתזה ורואה לו, סליחה, מה אתה מחפש בגוף של אישה? זה לא בסדר, והחייל מבויש שיורד למטה, והיא ככה מצילה את הרימון, אבל מה? כן, איפה הבחורות הם, מה הם החביאו, בוודאי, זה נשאיר על זה. אז תחשבו רגע אחרי שעוברים את החם, צריך גם להרכיב את כל החלקים, את כל הנשקים, מהפינות התפולות, מהרגע לרגע, להרכיב אותם, לנסוע ואופ, לעלות לשיירה לירושלים. הדבר הזה מורכב, 245 שיירות יצאו לדרכם בדרך לירושלים. למעט אחת, כולן עברו, כולן הצליחו להגיע לירושלים. מה זה אומר? הגיעו בחלקים, הגיעו הרבה פצועים, קרבות קשים, אבל רק אחת לא הגיעה ליעדה, וזאת שיירת חולדה, שיירה קשה שקרתה, סיפור שקורה ב-31 במרץ, בסוף של חודש מאוד מאוד קשה שנקרא מרץ השחור, אולי שמעתם, אסון שלושה שיירות, חודש מאוד מאוד קשה מלחמת העצמאות, שבעקבותו מחליטים לעשות שינוי גישה. אם עד עכשיו הגענו והתחבנו ופחדנו וברחנו והגענו על עצמנו, ועכשיו אנחנו יוצאים בחוצה, הופכים תקליט ומעכשיו עוברים מהגנה להתקפה, ויוצאים למבצע גדול שנקרא מבצע נחשון. בסדר, מבצע נחשון, השם נחשון בן אדם, או נחום שושני, דמות מאוד חשובה בחיש בירושלים. ובעצם המבצע הזה הוא מבצע שעושה את השינוי תפוסה, ומתחילים את תקופות המבצעים וכובשים בעצם את הדרך, וזה ככה תחילתו של השינוי. בסדר, מבצע נחשון. עד לכאן בשלב זה, אנחנו נשחרר אתכם כאן לארגוני הטקס. כן. אולי את הספר הנה...